אל תדביק. אם נתחיל להיות ביזנס, אז זה ייגמר. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בשלח שנת תשפ"ב, נקראת בלשון רבותינו בשם שבת שירה, על שם שירת הים שנמצאת בפרשה זו. ומעבר לזה יש לנו גם את ההפטרה, שזה שירת דבורה, שנקרא בעזרת השם בהפטרה בשבת זו. חז"ל הקדושים במדרש רבה דנים למה השירה נפתחה במילה אז. למה המילה אז היא הפותחת את השירה? יכלה השירה לפתוח במילים וישירו משה ובני ישראל את השירה הזאת ביום ההוא לאמור. למה צריך לומר אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת? אז ישנם הרבה תשובות. חלק מהתשובות כבר עסקנו בשנים עברו. משה רבינו אומר, חטאתי באז, שנאמר מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, ואני אכפר באז, שנאמר אז ישיר משה. בזוהר הקדוש כתוב, אז זה אחד רוכב על שבע, כך הבאנו גם הכלי יקר מדבר על זה. אנחנו השנה בעזרת השם רוצים ללכת לשלוש תשובות נוספות שמביא המדרש. אומר המדרש, אז ישיר משה, הדאו דכתיב פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם ועד שעמדו ישראל על הים, לא מצאו אדם שאמר שירה לקדוש ברוך הוא אלא ישראל. מיום שנברא העולם, 2448 שנים, לא היה אדם שאמר שירה. ברא אדם הראשון ולא אמר שירה. הציל אברהם מכבשן האש וממלחמת המלאכים ולא אמר שירה. וכן יצחק הצילו מן המאכלת ולא אמר שירה. וכן יעקב מן המלאך ומן עשיו ומן אנשי שכם ולא אמר שירה. כיוון שבאו ישראל הים ונקרא להם הים, מיד אמרו שירה לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר אז ישיר משה ובני ישראל. הווי זה פירוש הדבר, פיה פתחה בחוכמה. אמר הקדוש ברוך הוא, לזה הייתי מצפה, חיכיתי לשירה הזאת, שכבר מישהו ישיר לפניי. ואין אז, אומר המדרש, אלא לשון שמחה, שנאמר אז ימלא שחוק פינו. פירוש דבר, אז זה ביור של המילה שמחה, ושמחה נאמר אז ימלא שחוק פינו. זה תירוץ הראשון של המדרש. לפני שנמשיך, רק נעמוד על שאלה נוספת. דבר ראשון, שואל אספסמס, למה המדרש פותח בפסוק פיה פתחה בחוכמה? מה הקשר פיה פתחה בחוכמה לאז ישיר משה? כך שואל אספסמס במאמרים שלו על פסח שנת תרמ. הוא מביא דבר ראשון תשובה של הספר כל שמחה, ואחרי שהוא מביא את הדברים שלו, כותב אספסמס. ויש לי להוסיף שפירוש הדבר פיה פתחה בחוכמה
שעל ידי החוכמה שהיה להם לשיר ולומר לפניו ברוך הוא, נפתח להם הפה. זאת אומרת, עלה בדעתם שישירו, והפה שלהם נפתח. נפתח מה שנקרא לשיר שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. לשיר שירה כזאת שירוח הקודש, כי הרי כולם שרו ביחד את אותם המילים. ששרה, שאומר ששרתה עליהם רוח הקודש, על ידי ההכנה והרצון לשורר לפניו ברוך הוא. ולכן אומר, ויש לומר שזה הפירוש, אז ישיר למור, כי ההכנה והרצון לשיר לפניו ברוך הוא, נתרצה ונתקבל לפני הקדוש ברוך הוא יותר מגופה של שירה. פירוש דבר, פיה פסחה בחוכמה, עצם זה שהם פתחו את הפה, ורק רצו לשיר, כבר יצא להם החוכמה, יצא רוח הקודש, ויצאו כל המילים האלה שכולם נאמרו ברוח הקודש. עד כאן הדברים של השפת אמת. בא המהרזו, אחד המפרשים במדרש רבה, המהרזו, רבי זאב וולף, זה השם שלו, שואל שאלה נפלאה, איך אתה יכול לומר שאף אחד לא אמר שירה, לא אמר אדם אחד שירה? והמדרש מצטט, אדם הראשון לא אמר שירה, ואברהם לא אמר שירה, ויעקב לא אמר שירה. ואומר, איך אתה יכול לומר דבר כזה? שואל המהרזו. בפרקי דרבי אליעזר, פרק י"ט, כתוב שלאחר שהאדם הראשון חטא ביום שישי וגורש מגן עדן, הגיע יום השבת. צריך לדעת שהחמה לא שקעה ביום שישי, לא כתוב אי ערב אי בוקר יום השבת. השמש המשיכה לזרוח במשך 36 שעות, מיום שישי בבוקר עד מוצאי שבת. 36 שעות, הרוקח כותב שאנחנו מדליקים נרות בימי החנוכה, 36 נרות, כנגד 36 שעות שזרחה השמש מיום שישי בבוקר עד מוצאי שבת. כך כותב הרוקח. הוא אומר יוסף, שהאדם הראשון הגיע ליום שישי, ליום שבת, ואז השמש לא שקע. אמר אדם הראשון, אם השמש לא שקע, הקדוש ברוך אומר לו, ביום אוכלך ממנו מות תמות, אולי אני אמות בשבת. אמר לפניו, אמרה השבת לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, בששת ימי המעשה לא נהרג אחד בעולם. לא קרה, לא הנשת אף אחד. ובי אתה מתחיל? עונש שתחיל בשבת? זוהי קדושתה, זוהי ברכתה, שנאמר ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו. ובזכות יום השבת ניצל אדם מדינה של גיהנום, וראה אדם כוחה של שבת, אמר לא לחינם, בירך הקדוש ברוך הוא את השבת וקידש אותו. התחיל אדם הראשון משורר ומזמר ליום השבת, שנאמר מזמור שיר ליום השבת. הנה, אדם הראשון שר. למה אתה אומר שאדם הראשון שר? הרי זה מנוי באותם פרקים שמשה רבינו אמר אותם. הרי משה רבינו אמר 11 פרקים, וכן ממזמור צדיק, תפילה למשה, אז איך אתה אומר שאדם הראשון אמר את זה? אומרים חז"ל, אדם הראשון אמרה ונשכחה, ובא משה והחזירה. כך מופיע בפרקי דרבי אליעזר, פרק י"ט. אם ככה, שואל המהרזו, הנה יש לך, אדם הראשון ביום השני לבריאה. היום השני שהאדם חי, הוא כבר אמר שירה, מה אתה אומר שלא היה אדם שאמר שירה? שאלה נוספת הוא שואל, אברהם אבינו גם אמר שירה. יש מזמור בתהילים, מזמור לאיתן האזרחי, משכיל לאיתן האזרחי, והגמרא בבבא בתרא דף ט"ו אומרת, איתן האזרחי זה אברהם אבינו, אז הוא גם שר שירה. וכן מצינו ביעקב אבינו שאמר שירה. מי שזוכר לפני כמה שבועות, פרשת ויחי, הבאנו מחלוקת בחז"ל, אם יעקב אבינו תיקן את כל ספר תהילים, או רק את ה-15 פרקים של שיר המעלות. הבאנו מה שכתוב בבעל הטורים, שדוד המלך חיבר 147 פרקים בתהילים כנגד שנותיו של יעקב אבינו. נפלא. וכן מצינו של ביעקב אבינו שאמר שירה, והם 15 שיר המעלות שבתהילים. כדאית בבראשית רבה פרשה ס"ח, יאמר לה ישראל, ומה אמר? תתווה שיר המעלות שבספר תהילים. וזה מה שנאמר בתהילים קכ"ד, שיר המעלות לדוד, לולא השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל. למי זה הכוונה לישראל? הכוונה לישראל סבא. וכן משה רבינו אמר, י"א המזמורים מתפילה למשה, 11 פרקים, אמר משה רבינו. אז מה אתה אומר שאף אחד לא שר שירה? בטח ששרו שירה. כך שואל המהרזו, שאלה נפלאה ביותר. תכף נראה את התשובה של המהרזו. חשבתי לעצמי תשובה, כשראיתי את השאלה שלו, אולי יש לחלק, מה החלוקה? צריך לומר דבר אחד, כל אלה שאתה מונה פה זה שירה של יחיד. אדם שר לבד, יעקב שר לבד, אברהם שר לבד, משה שר לבד, זה שירה שלו לבד. ייתכן שמה שהמדרש מתכוון ששרו, זה עם כולם ביחד. כל עם ישראל, אז ישיר משה ובני ישראל, זה הפעם הראשונה ששרו. זאת התשובה. טוב, אבל לכאורה, המדרש אומר, מעולם לא שר אדם. אף אדם לא שר. שואל המהרזו, דבר נכון? הנה, מצאנו בני אדם ששרו.
תשובה נוספת, שלכאורה סותרת את העניין הזה, וזו שאלה של היפה תואר במדרש, הוא שואל שאלה נפלאה, יש פסוק בספר ישעיהו בפרק למד, אומר הנביא שעם ישראל שר עוד בליל הסדר, בליל הסדר עם ישראל שר שירים, כולם, ברגע שאכלו קורבן פסח, כולם שרו, מאיפה לומדים את זה? השיר יהיה לכם כלי להתקדש חג, עם ישראל שר בליל הסדר, והשירה של כולם ביחד. נו, אם ככה נשאל את השאלה, אז כבר שרו קודם, אז למה אתה אומר שזו השירה הראשונה? צריך לומר אותו תירוץ שחשבתי לומר, צריך לומר גם כאן. למה? אז היפה תואר אומר, מדרשים חלוקים. מי שאומר שזאת הייתה השירה הראשונה, לא סובר שזאת הייתה השירה הראשונה. אז זה מחלוקת מדרשים. קצת קשה לומר שזה מחלוקת מדרשים, כי מצאתי שהמדרש רבה בעצמו מביא את המקום הזה של השיר יהיה לכם כדי להתקדש חג. גם אם לא פה, הוא מופיע בבראשית רבו, פרשבב, על הפסוק לך יום אף לילה, לך היום מקלס, לך הלילה מקלס. מה היום ברשותך, אף הלילה ברשותך. בשעה שאתה עושה לנו ניסים ביום, לך יום. בשעה שאתה עושה לנו ניסים בלילה, אף לך לילה. בשעה שאתה עושה לנו ניסים ביום, אנחנו אומרים לפניך שירה ביום. בשעה שאתה עושה לנו שירים בלילה, ניסים בלילה, אנחנו אומרים לפניך שירה בלילה. אומר המדרש, עשית לנו ניסים ביום, אמרנו לך שירה ביום, שנאמר, ואתה שר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא למור. אז הם שרו ביום. עשית לנו ניסים בלילה, אמרנו לפניך שירה בלילה, שנאמר, השיר יהיה לכם כליל להתקדש חג. אז הנה שרנו לפניו בלילה, בליל הסדר. מה צריך לומר? פשוט מאוד. גם זה לא נחשב שכולם שרו. נכון שכולם שרו, אבל לא כולם שרו באותו מקום. בים כולם עמדו על מקום אחד ושרו. אז כל עם ישראל שר. 600 אלף גברים, כולם שרו. במצרים זה לא היה ככה. ברחוב מוסטפה משפחה אחת, ברחוב פרוק משפחה אחת, ברחוב ליברמן משפחה אחת, בכל מקום היה אחד, שניים ששרו, לא שכולם שרו ביחד. היה כל כאן אחד, כאן אחד, לא שכולם שרו ביחד. בשירת הים, כולם שרו ביחד. נו, נפלא ביותר. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בעניין הזה בסייעתא דשמיא. בא הספר מארזו ואומר תשובה. יכול להיות שאמרו, אבל דבר אחד אני רואה. שום שירה לא נכתבה בתורה. לא מה שאדם הראשון שר, ולא מה שמשה רבינו שר, ולא מה שיעקב שר, ולא מה שאדם הראשון שר. אף אחד. מה נכתב בתורה? שיר אחד. עד ישיר משה ובני ישראל, זו השירה הראשונה שנכתבה. זה יכול להיות שהשירה קודם. מעולם לא שר אדם, הכוונה הוא יכול להיות ששר, אומר המארזו, אבל לא נכתב. הדבר היחידי שנכתב זאת השירה הזאת, והיות והשירה הזאת נכתבה, לכן נחשבת היא השירה הראשונה. זה תירוץ. גם לגבי השירה של ליל הסדר, גם זה לא נכתב. אם אתה אומר ששרו, הנביא אומר ששרו, אבל בתורה זה לא נכתב. תירוץ ראשון אומר המדרש, מה זה אז? אין אז אלא לשון שמחה, שנאמר, אז ימלא שחוק פינו. תירוץ שני אומר המדרש, אין אז אלא לשון אמונה. אמונה, ובזכות האמונה ששרתה עליהם, רוח הקודש, אמרו שירה. הדאוד הכתיב, עד ישיר משה ובני ישראל. אין אז אלא לשון אמונה. שנאמר, ומאז הפקיד אותו בביתו, וכתיב, וכל יש לו נתן בידו. פסוקים שמופיע אצל יוסף, שהוא הגיע למצרים, פוטיפר קנה אותו, ונתן לפוטיפר, נתן ליוסף את כל הבית שלו. אומר, אתה תהיה ממונה על הבית שלי, על פיך אישה כל דבר, וזה מה שכתוב, ומאז הפקיד אותו בביתו, וכל אשר יש לו נתן בידו. אז זה אמונה, אז הוא האמין לו, ונתן לו את הכל. עד כאן דברי המדרש. בא נציב מבלוז'ין בספרו על שיר השירים ושואל שאלה נפלאה, אומר אני לא מבין למה צריך להביא ראיה מהשירה מיוסף הצדיק שאמר ומאז הפקיד אותו בביתו יש לך כאן פסוק לפני זה ויאמינו בהשם ובמשה עבדו אז ישיר משה אז בזכות מה? בזכות שאמינו שרו למה צריך ללכת ליוסף? מה רע ויאמינו בהשם משה עבדו כאן? שצריך ללכת ליוסף כדי ללמוד שהשירה הזאת, למה צריך להרחיק את העניין הזה? כך שואל הנציב שאלה מצוינת. פירוש הדבר אז, פירושו השני, מה זה? אין אז אלא לשון אמונה. אז שלוש, אין אז אלא לשון ביטחון. תירוץ נוסף, אז לשון ביטחון. אמר רבי יהודה בן פזי, מה ראו ישראל לומר שירה באז? למה פתחו באז? וישיר משה ובני ישראל, למה מילה אז? אמרו ישראל, מתחילה היה ים יבשה. הקדוש ברוך הוא מאי, קבעו המים אל מקום אחד, תראה יבשה, היה יבשה. בא דור אנוש והכריז את הקדוש ברוך הוא, שנאמר, אז אוכל לקרוא בשם השם. התחילו לקרוא לעץ ואבן בשם אלוהים.
אם נקרא לאצבע אבן בשם אלוהות, אז לכן מה? שטף את העולם, קדוש ברוך הוא שליש עולם במים. אז הוא הציף את היבשה במים. והצהר הקדוש ברוך הוא ים ופרה מהם, שנאמר הקורא למי הים, וישפכם על פני הארץ. עכשיו היה ים, והקדוש ברוך הוא ייבש לנו את הים, כדי שנוכל לעבור בתוכו. שנאמר, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים. אז הם קלקלו באז, הקדוש ברוך הוא שטף אותם במים, אנחנו שעשינו דברים מתוקנים, אז הקדוש ברוך הוא סילק את המים והביא את היבשה, אז אנחנו נשתמש באז לתקן את זה. לכן נאמר, אז ישיר משה ובני ישראל. אומרים חז"ל, ואין אז אלא לשון ביטחון, שנאמר, אז תלך לבטח דרכך. אז לשון של ביטחון. אומר היפה תואר, נראית רע, יש כאן ביטחון לשתי צדדים. בדור אנוש, אז אוכל לקרוא בשם השם שהם בטחו בעבודה זרה. אז אוכל לקרוא בשם השם. עכשיו אז ישיר משה שהם בוטחים בקדוש ברוך הוא, אז זה תשובת המשקל. המילה אז זה ביטחון, אז בדור אנוש אז זה ביטחון שהם בטחו באלילים, ועכשיו אז שהם בוטחים בקדוש ברוך הוא. עד כאן הדברים. אומר המארזו, אנחנו גם אומרים בהבדלה, אנחנו אומרים, וזה גם נמצא בשירת הים, הנה אל ישועתי אפתח ולא אפחד, כי יזיב בזמרת יה השם והיה לי לישועה. מה זה אפתח ולא אפחד? למה אפתח ולא אפחד? התשובה פשוטה מאוד, כי עוזי וזמרת יא, זה המילה של אז, זה הזאת, כאן זה בעין, כאן באלף, אבל הוא אומר זה אותו רעיון. אותו דבר נאמר בשירת הים, עוזי וזמרת יא, ואילי לישועה, איך? על ידי ביטחון. הביטחון מביא לך כוח, זה הכוח של אין לך מה לפחוד, כי אתה בוטח בקדוש ברוך הוא. עד כאן הדברים שיש לנו במדרש, ועכשיו אנחנו בעזרת השם רוצים להתחיל לבאר את הדברים, בסייעתא דשמיא, נראה כמה נספיק היום. אומרת התורה, פרק י' פסוק י', וישאו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם. הם נוסעים את עיניהם, והם רואים את מצרים באים מאחורה. ויראו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל השם. אומר רש"י, ויצעקו, תפסו אומנות אבותם, אברהם התפלל, יצחק התפלל ויעקב התפלל. כולם מתפללים, תפסו אומנות, צעקה, זה אחד מעשרה לשונות של תפילה, והם תפסו את האומנות שנקרא צעקה, שנאמר בתהילים ק"ז, ויצעקו אל השם בשר להם, ממצוקותיהם יצילם. כך נאמר גם בפרשת הביקורים, בפרשת כי תבוא, שם התורה חוזרת, אדם מודה על הביקורים, מה הוא אומר? הוא אומר, וניצק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוניינו. זה כוח הצעקה, כוח התפילה, שעם ישראל יתפלל לקדוש ברוך הוא, כדי שהמצרים לא ישיגו אותם ולא יפגעו בהם. עד כאן הדברים. באים חז"ל, במדרש בשיר השירים, על הפסוק יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך. אומרים חז"ל, הפסוק הזה נאמר על עם ישראל ביציאת מצרים. מה זה? משל למה הדבר דומה? היו ישראל דומים ליונה. יונה שאף על הרגועה פתאום בנץ מאחורה רוצה לאכול אותה. היא מנסה לעוף, איפה יכולה לעשות? אין לה כוח לעוף כמו לנץ. מה שיכולה זה להיכנס בנקיקי הסלע. היא תמצא להיכנס, היא באה להיכנס, עומד לה שם נחש. והוא ראשי, מה תעשה? נחש מפה, מה יותר טוב? נחש או נס, אחרי שאתה עובר פעם אחת משהו, אתה יודע מה יותר טוב. כרגע לא יודעת מה יותר טוב, מה היא עושה? אז היא צועקת עם הכנפיים שלה, צועקת הצילו. כך ישראל, יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, מה יש? מצרים מאחורה, ים מקדימה, חיות מהצדדים, מה עושים? ואני צעק אל השם, אלוקי אבותינו, צעקה. אמר הקדוש ברוך הוא, השמיעיני את קולך, הריני את מראייך, רציתי לשמוע שאת פונה אליי. כך אומר המדרש בשיר השירים. המדרש בפרשת השבוע שלנו, פרשה כ"ף א', אומר המדרש, הוא פרעה הקריב. למה נאמר הוא פרעה הקריב? שהקריב את ישראל לתשובה, הוא קרב אותם לתשובה. אמר הברכיה, יפה הייתה הקרבת פרעה לישראל יותר ממאה צומות ותפילות. עם ישראל, בצעקה הזאת שצעקו, שראו את מצרים מאחורה, יותר חזק ממאה תפילות ומאה תעניות. למה? כיוון שרדפו אחריהם וראו אותם, נתייראו מאוד, ותעלו עיניהם למרום ועשו תשובה והתפללו, שנאמר ויצעקו בני ישראל אל השם. מי שגמר מגילה השבוע, יודע שהגמרא אומרת אותו דבר. גדולה שרת הטבעת, שהסיר אחשוורוש והמאמן והעביר למרדכי יותר מ-48 נביאים, ושבע נביאות שעמדו להם לישראל. עד כאן דברי הגמרא. אמרו ישראל למשה, ברגע שראו את מצרים באים, אמרו לו, מה עשית לנו? תראה איך סיבכת אותנו.
עכשיו הם באים ועושים לנו כל מה שעשינו עמהם. הם יבואו עכשיו יעשו לנו בדיוק מה שעשינו להם. שמה? הרגנו את בכוריהם, לקחנו את ממונם, עכשיו יעשו לנו אותו דבר. לא אתה אמרת לנו, ושאלה אישה משכנתה, אתה אמרת לנו לקחת מהם שלל, אתה ציווית אותנו. באותה שעה היו ישראל עומדים ולא יודעים מה לעשות. ים מקדימה, מצרים מאחורה, מה שאתם לעשות? והיה הים סוגר, והסונר עודף, והחיות מן המדבר, שנאמר סגר עליהם המדבר, אמר אביר מיה בן אלעזר, אין סגר אלא חיות, שנאמר אלוקאי, שלח מלאכה וסגר פום אריבטה. סגר הכוונה זה חיות רעות. כיוון שראו ישראל שהם מוקפים מג' רוחות, הים סוגר, הסונר עודף והחיות מן המדבר, תלו עיניהם לאביהם שבשמיים, וצעקו לקדוש ברוך הוא שנאמר, ויצעקו אל השם. ולמה עשה הקדוש ברוך הוא כך? אלא הקדוש ברוך הוא מתווה לתפילתה, הקדוש ברוך הוא רצה לשמוע אותה. אומר רבי ישוע בן לוי, משל למה הדבר דומה? משל למלך שהיה בא בדרך, הלך עם כרכרה, והוא ראה שבת מלכים, בת של מלך אחר, צועקת, הצילו, הצילני נא מיד הליסטים, תפסו אותה ליסטים ולקחו אותה. שמה המלך תפס אותה והציל אותה מיד הליסטים. לאחר ימים, היא חייבת לו את החיים שלה, לא? לאחר ימים, הוא בא אליה ואומר לה, ילדה, את רוצה להתחתן איתי? ולא ענתה לו בכלל. למה לה? לא, כן, נחשוב על זה. לא, לא, כאילו לא דיבר איתה בכלל. מה עשה? הוא אומר, אני לא צריך לשכנע אותה עוד פעם. קרא לאותם ליסטים שתפסו אותה פעם קודמת. ואמר, בואו, בואו, תעשו לה עוד פעם אמבוש. בואו, תתפסו אותה עוד פעם. וכך היה, בא הליסטים, תפסו אותה, והוא שוב פעם עבר שם. היא צעקה, הלו, אדוני המלך, תציל אותי. אמר לה המלך, זה מה שרציתי לשמוע, שתתחילי לדבר איתי, זה הכל. אומר המדרש, אותו דבר כאן, עם ישראל במצרים צעקו לקדוש ברוך הוא, פנו אליו, ריבונו של עולם, תושיע אותנו, תציל אותנו. בראש השנה פסקה עבודה מאבותינו. ואמרנו, אז אין מה לצעוק. הכל בסדר, נכון? תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, ניסן, הכל חלק, הכל בסדר גמור. והקדוש ברוך הוא, שנים שדיברתם איתי, דיברתם, פניתם אליי, ריבונו של עולם, תושיע אותנו. שישה חודשים אף אחד לא מדבר איתי. ניתקתם הטלפון, סגרתם. מה קרה? אומר הקדוש ברוך הוא, בואו נסדר משהו. הביא את המצרים, באים מאחורה, התחילו לצעוק, אמרו, או, לזה חיכיתי, תרימו טלפון מדי פעם, זה מה שרציתי, מה שכחתם? 6.5 חודשים, אף אחד לא מדבר איתי, עד כאן הדברים. רבותיי, בא רשי, משה רבינו ועם ישראל עומדים בתפילה, אומר רשי, מה תצעק אליי, אומר הקדוש ברוך הוא, דבר את בני ישראל וישאו. למדנו, אומר רשי, שהיה משה עומד ומתפלל. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לא עת להאריך בתפילה, בפני שישראל נתונים בצרה. זה לא הזמן עכשיו להתפלל, כי עם ישראל נתונים בצרה. עד כאן דברי רשי הקדוש. בא אור החיים הקדוש ואומר, אני לא מבין את רשי, לא מבין. עם ישראל נמצאים בצרה, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה צועק אליי? מה אתה צועק? עם ישראל בצרה, דבר עם ישראל וישאו. שואל אור החיים הקדוש, אני לא מבין. למי יצעק? מה זה מה תצעק אליי? למי צועקים שיש צרה? לקדוש ברוך הוא, מה אתה אומר, מה תצעק אליי? אם אתה אומר לי שהתפילה התקבלה, אז לא כך צריך לומר. אל תצעק אליי, הבקשה אושרה, לא ככה. אתה בא, אתה רוצה לצעוק על קופת חולים, אין טופס 17. זאת אומרת, סליחה גברת, הגשתי בקשה, ו... הוא אומר, אושר, נגמר לך אוויר ברגע, נכון? אתה רוצה, אתה מכין את עצמך, ונגמר, הבקשה אושרה. הקדוש ברוך הוא לא אומר לו את זה. מה הוא אומר לו? מה תצעק אל העם ישראל נמצאים בצרה? שואל אורחם הקדוש, מה אתה רוצה שיצעק? למי יצעק? מן המצר קראתי יא, ענני במרחב יא, מה אתה רוצה? אדם נמצא בצרה, מן המצר, הוא צועק, מה אתה רוצה? חוץ מזה, מה תצעק אליי? שואל אורחם, למי אתה רוצה שיצעק? לבעל צפון? ודאי שאין לך לצעוק, מה? ממה נשך? אם התפילה התקבלה, אז תגיד שהתפילה התקבלה, הוא לא אומר את זה. הוא לא אומר את זה, הוא אומר, מה תצעק אליי? דבר עם ישראל ויסעו. שואל אורחם הקדוש, לאיפה לנסוע? ים מקדימה, לאיפה לנסוע? יש ים. אם אתה רוצה לומר שמה, תייבש את הים, אז אתה צריך לומר. ואתה ערם את מתך, ונטה את ידך על הים, ופקעהו, לדבר עם בני ישראל, וייסעו. אבל לאיפה לנסוע? יש גלים, לאיפה לנסוע? כך שואל אור החיים הקדוש בדברים שלו, כדאי לקרוא אותו כמה בפנים. מה תצעק אליי? קשה, ולמול מי יצעק, אם לא להשם אלוקיו, ובפרט בעת צרה. דרתי ביונה, קראתי מצרה לי.
מן המתר קראתייה. ואם לצד שירבה להתפלל, הרי לכל עוד שלא נענה, שהוא לא חיים הקדוש, מעונה בצר לו, לא ירף מתפילה, כל מה שהוא לא קיבל תשובה, שהבקשה נהנתה, למה יעזור בפסילה? חזל הקדושים אומרים, אם רואה אדם שהתפלל ולא נענה, מה יעשה? יחזור והתפלל שנאמר, קווה אל השם, חזק ואמץ לבך, וקווה אל השם. עוד רואה אני, כי נתקבלה תפילתו, ואמר לו השם, הרם את מתך. אם כן קבלנות זה שאמר, מה תצעק אליי, למה? אם הוא אומר שהתפילה התקבלה, למה להגיד לו מה תצעק אליי? עוד קשה, באומרו דבר אבני ישראל וישאו, לך ניסו. רודף מאחור ים לפניהם. אם הכוונה שלאחר שיבקע הים, אז צריך לומר, הרם את מתך, ונטה ידך על הים ופקעהו, ואחר כך יאמר דבר אבני ישראל וישאו. עד כאן שאלותיו של אור החיים הקדוש, שאלות נפלאות. רבותיי, אני רוצה לומר את התשובה שלו, אבל בעוד חצי שעה. קודם כל, בוא נלמד סוגיה, והסוגיה הזאת באמת, יש לנו כאן פתח נפלא לעבודת השם שלנו. ישנה גמרא במסכת ברכות דף ד' עמוד ב', באותה ברכה תמצאו גם בדף ט' עמוד ב'. איזהו בן עולם הבא, זה הסומך גאולה לתפילה, כך אומרת הגמרא. בגמרא עצמה כתוב, סומך גאולה לתפילה של ערבית, אומר רש"י, וכל שכן של שחרית. שואלת הגמרא בדף ט', הרי בערבית זה לא סמוכה לגאולה לתפילה, למה? כי אחרי גאל ישראל יש לך השכיבנו, אומרת הגמרא, זה גאולה אריכתה, יפה מאוד. בא רבנו יונה, במקום רבנו יונה, ושואל שאלה, יש לי לשאול, וכי מפני שסומך גאולה לתפילה, יש לו שכר כל כך גדול שהוא בן עולם הבא? מה כולו עומד גאל ישראל, נעמד 18, בן עולם הבא? רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור. סיפור. מי לא אוהב סיפורים? לפני בערך 30 שנה, נסעתי יום אחד לארצות הברית, ליום אחד. יום אחד, טיסה ליום אחד, הייתי אמור לדבר בדינר. דינר זה מסע גיוס כספים. נסעתי בטיסת לילה עם חברת תעופה שנקראת טאוור אר. שמעתם פעם? טאוור אר, זיכרונה לברכה. בקיצור, מתה החברה הזאת. בקיצור, כשאתה עולה למטוסים האלה, היו אומרים פעמיים תפילת הדרך. א', שתגיע, וב', שהמטוס כל הזמן רקד, הוא קנו אותו רוקט כבר במקום. בקיצור, נסעתי, הגעתי לניו יורק 5 בבוקר, חורף 5 בבוקר, הנץ הוא ב-7.25, זה הנץ החמה, 7.25. בקיצור, בחצי שעה כבר הייתי בחוץ, 40 דקות, היה לי רק תפילין ושני ספרים, ואני יוצא החוצה, יש בחוץ, עומד בזה, עובדים בחורים ישראלים, טקסי, טקסי, מונית, כן מונית, איפה בורו פארק? יפה. הוא שואל אותי, מה הכתובת בבורו פארק? אמרתי, אני לא יודע, בית כנסת אני צריך. צריך בית כנסת, צריך להגיע תפילה לפני וסיקין. הוריד אותי באמצע כנסת, אני יודע, ב-13 אבניו אני חושב, הוריד אותי, אמר, פה יש וסיקין. לא זוכר, אני חושב, קוראים לה בית כנסת של רב מנשה הקוטן, אבל אני לא בטוח שזה היה בית כנסת הזה. אני נכנס, 40 אנשים יושבים, בית כנסת ככה כמו פה יושבים, ורב נותן שיעור בדף היוי, מלמדו אז אבי דזורי, והרב יושב ונותן שיעור, השיעור באנגלית. ואני בשיעורים אנגלית, אני לא הייתי מהמשתתפים הבכירים. ברוך השם, מה אני יכול לעשות? לא רק אני, כל הכיתה. זאת אומרת, היינו, היה בזה דעה תמימה של כולם, שאין טעם ללמוד אנגלית, רק האותיות, זה חשוב בשביל התרופות. שנדע מה זה הקמול, ומה זה הפצה, ומה זה... זה שנדע לקרוא את זה, אבל לא, אני לא הולך לעבוד בשגרירות, ולא עומד להיות ביידן, כי ביידן יושן כל היום, הוא מדבר. רצינו להיות יותר ערניים. טוב, סייעתא דשמיא. בקיצור, באתי לשם, והשיעור באנגלית, הרב מסביר בלהט, יסד, תויססד, יסד, בקיצור, אני מסתכל עליו, איך אומרים, היהודים כמו תרנגול בבני אדם. לא, שום דבר, לא מבין, אבל אתה קורא את הגמרא, הבנתי. הם אחזו בסוגיה של רב לזר בן דורדאיה. הגמרא המפורשמת, רב לזר בן דורדאיה, הניח ראשו בן ברכיו, וגאה בבחייה, יצא בת קול ואמרה, רבי לזר בן דורדאיה מוזמן לחיי העולם הבא. זה אופי, זה אומר. ואז שאל הרב שאלה, שאלה שהבנתי אותה, מתוך זה שקצת הבנתי עברית, גמרא, וקצת ניסיתי להבין את האנגלית, וניסיתי והבנתי את השאלה. שאל הרב שאלה. הרב שאל, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, כתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כתוב, כל הסומך גאולה לתפילה,
מה הוא? בן עולם הבא. וכתוב כאן שרב לזר בן דורדאיה מוזמן לחיי העולם הבא. שאל הרב שאלה, what is the difference between חלק עולם הבא, בן עולם הבא, מוזמן עולם הבא? איזה יופי של שאלה. שאלה יפהפייה. ואז הוא עבר לאנגלית. זהו. נשארתי ככה, מסתכל עליו. יופי. יצא אחד באמצע השיעור, יוצא החוצה. אחרי שהרב דיבר איזה רבע שעה, אני רואה אחד יצא, אני קם אחריו. אומר לו, סליחה, סליחה. אומר, אין עליי כלום. אמר, אני לא צריך שום דבר, סליחה, תאמין לי, הכל בסדר. לא צריך כסף, שום דבר. אז שאלתי אותו בכזה אנגלית עילגת, you speak Hebrew? הוא אומר, a little bit. קראנו בקטנה. טוב, אני אומר לו, אומר, מה אתה רוצה? הוא שואל אותי. אמרתי, אפשר לשאול אותך שאלה? אומר, כן, מה אתה רוצה? אמרתי, הוא דיבר ככה בעברית כזאת, קראנו לא מקום, מה אתה רוצה? ככה. אז אמרתי לו, לא רוצה כלום. הרב שאל שאלה, מה ההבדל בין חלק, בן ומוזמן? אומר, זה הכל בסדר, בואו נשתה קפה ביחד. התחיל לדבר ערבית פרפקט, ברוך השם. הוא חשב שאני הולך לגור אצלו איזה 5 חודשים, אז הוא אמר שהוא לא יודע עברית, שאני אחפש פרטנר אחר. בקיצור, ברגע שזה רק השאלה, הבחור זרם, ברוך השם, הכל בסדר. ואז הוא אמר תשובה כל כך יפה, באמת. הוא אמר, הרב שאל, בין כל כולם בעולם הבא. חלק עולם הבא זה עולם הבא, בין עולם הבא זה עולם הבא, מוזמן לא כולם, אז מה ההבדל? אמר הרב תשובה כל כך יפה, מה שנקרא, אז חוויתי אותה שעתיים לפני זה. אמר הרב, שאדם מגיע לניו יורק, הוא הביא משל, אדם מגיע לניו יורק, יש שני תורים. יש תור של דרכונים אמריקאים, American passport. יש תור של דרכונים זרים. רבותיי, ההבדל שמיים וארץ, מאיפה אני יודע? אלה שאמריקאים, לוקח להם לעמוד בתור 5 דקות. 5 דקות. יש שם 50 פקידים, ואתה נכנס, הוא מקבל אותך בקבלת פנים. How did you feel? You were good, you have a good trip, הכל בסדר? איך היה הטיול, מאיפה אתה בא? מורה מחייך אותך, חותם, ונכניס אותך. אתה בא אל שמה, יש שם 2,000 איש מחכים בתור, כי נחתו 4 ג'מבויים. אתה מחכה שמה, לא חשם, בא אחד, אתה ניגש אליו, אומר, סליחה, אומר, בשביל מה באת? מה זאת אומרת, בשביל מה באתי? סתם, הייתי באוויר ונחתתי פה. מה זה בשביל מה באתי? הגעתי, כאן צריך להיות פה. בשביל מה באת? אז אמרתי, יש לי פה איזה מסיבה, פרדי. אני אמר לו. הוא מסתכל במחשב, אומר, היית פה לפני 4 חודשים. אומר לו, אז מה יש? מה, אסור לבוא לפה? מה קרה? מה? היית פה. בשביל מה היית פה לפני 4 חודשים? אמרתי, כי אח שלי עשה חתונה. אוקיי. שואל שאלות, למה, מה אתה בא לפה? אמרת, מה קרה? מה אתה חושב? באתי לרשת את המקום הזה? מה קרה? תן לי כנס, אני מחיים בלילה נוסע, מה קרה לך? אתה בסדר אתה? בקיצור, אחרי ששואל שאלות, החתים הדרכון נכנס. אמר הרב, זה ההבדל בין חלק לבין בן עולם הבא. אחד שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כולם נכנסים. מאין באת? לאן אתה הולך? קיימת פריה וריביה, עסקת בתורה? שואלים אותך 50 שאלות בהתחלה. אתה נכנס בסוף, המטרטרים אותך. ברגע אומר שאתה עם דרכון של בן עולם הבא, אתה בא אומרים, רב ינקלה, שול מלאכם. בייך היה 90 שנה למטה, היה טוב? למדת טוב, קיימת מצוות, יש קבלת פנים של דרכון אמריקאי. מוזמן, הוא אומר, מגיע לימוזינה עד המטוס. מגיע לימוזינה, אתה לא עובר בדרכון. אתה נכנסת לימוזינה, מכניסים אותך בפנים, אתה נותן את הדרכון, זה קוראים לזה VIP. אתה נכנס, אתה נותן את הדרכון למישהו, אתה לא עומד עם קושי אחד, שואל אותך מאין באת, לאן אתה הולך, לפני מי אתה עתיד דין וחשבון. בא, אומר, תביא הדרכון, מחכה הלימוזינה, עוד לא הגעת עם הלימוזינה ליציאה, אתה מקבל כבר את הדרכון. זה מוזמן לחיי העולם הבא. זה הפירוש של הרב, לא יודע מי הרב, אבל באמת פירוש יפה מאוד. רבותיי, אומרת הגמרא, איזה הוא בן עולם הבא? אז סומך גאולה לתפילה. שואל רבנו יונה, ויש לי שואל, מפני זה שסומך גאולה לתפילה, יש לו שכר כל כך גדול? אז הוא סומך גאולה לתפילה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. דף אחד אחרי זה, עמוד אחד אחרי זה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, הממרה הראשונה של רבי שמעון בר יוחאי, 3 מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נתנן אלא ידי איסורים, ואילו הם תורה וארץ ישראל ועולם הבא. משמע שבשביל עולם הבא צריך קצת להתייסר, זה לא
צ'יק צ'ק, כל כך ככה להגיע. טוב, עד כאן הדברים. אני לא חושב שלסמוך גאולה לתפילה זה איסורים כאלה גדולים. אולי קשה לקום מהכיסא ולם, אבל לא נראה לי כאלה איסורים גדולים. בא תוספות במסכת ברכות דף ט' ואומר דבר נפלא, מה שכתוב, הסומך גאולה לתפילה או בין עולם הבא, אומר תוספות, זה מי שמתפלל כוותיקין. ותיקין. פירוש הדבר שהוא סומך גאולה לתפילה ואומר קריאת שמע לפני הנץ, ואחרי נץ החמה הוא מאמן עד 18, זה בין עולם הבא. יפה מאוד. זה יכול להיות שאנשים יש להם איסורים בעניין הזה. אני אומר יכול להיות, למה? בגלל שיש אנשים שלא מסוגלים לקום מוקדם. לא מסוגלים לקום מוקדם, למה? מה לעשות? אסיים לפני 9? לא נפתח עיניים, מה לעשות? מה אתה יכול לעשות? לא נפתח! מה אתה יכול לעשות? אין דבר כזה. לא נפתח להם העיניים, לא מתעוררים. אתה רואה אנשים ב-11, הנותן לסכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. הבחור לא הבחין קודם, מה אתה יכול לעשות? הוא לא מבחין לפני 11, לא נפתח לו עיניים, מה אתה יכול לעשות? אדם כזה שקם לוותיקין, מבחינתו זה איסורים ממרקים. מה קרה? אם הוא קם לוותיקין, קם ברבע לשש, כדי להתפלג ותיקין, בשבילתו זה איסורים מחפרים. יכול להיות, אני לא חולק עליכם. מי שסובל מזה, יכול להיות שאיסורים מחפרים. נו, מה לעשות? אבל שואל רבנו יונה, על דבר כזה מקבלים חלק לעולם הבא. טוב, כדי להבין את הדברים, בואו ניכנס לתוך סוגיה. בעזרת השם יהיה לנו כמה שעות. באה גמרא ברכות דף י', מספרת הגמרא שחזקיה המלך היה חולה. חז"ל הקדושים בפרקי דרב לזר פרק נ"ב אומרים שמאז בריאת העולם עד חזקיה המלך, 3,100 שנה, לא קרה דבר כזה שבן אדם היה בשערי מוות וחזר בחזרה. הראשון שהיה בשערי מוות וחזר בחזרה זה חזקיה המלך. היה למעלה וחזר למטה. מגיע אליו הנביא ישעיהו בן אמוץ ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. אומרת הגמרא, מה זה מת אתה ולא תחיה? מת אתה בעולם הזה ולא תחיה בעולם הבא. שואל אותו, למה? מה קרה? מה עשיתי? אמר לו, בגלל שאתה לא התחתנת, לא הקמת בית, לא קיימת מצוות פריה ורבייה, לכן אתה מת אתה ולא תחיה. נפלא. אמר לו, מה אתה חושב, שסתם ככה לא רציתי להתחתן? רציתי להתחתן, אלא מה? ראיתי ברוח הקודש שיצאו ממני בנים לא טובים, רב שקה ומנשה. רב שקה מת צעיר, אבל מנשה נשאר לחיות. את כל ירושלים מילה מנשה דם מפה לפה, אומר הנביא. צלם באחד, בעל ארבעה פרצופים, בגללו נחרב הבית. אומר חזקיה, אני אהיה שותף להביא אותו לעולם? לא מוכן, לא מתחתן. אומר לו הנביא ישעיהו בן אמוץ, אתה אל תיכנס לחשבונות שמיים. בהדי כבשי רחמנה, למה לך? אל תיכנס לחשבונות שמיים. הקדוש ברוך הוא ציווה עליך להתחתן? תתחתן. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא דרכך, יוציא. אמר לו, ככה, אין בעיות, יש לך בת, תן לי את הבת שלך, התחתן. יש לך בת, אולי הזכות שלך, נביא בישראל, אני נכד של דוד המלך, אולי הזכות שלי ושלך, אולי נזכה לבנים טובים. אמר לו הנביא ישעיהו בן אמוץ, אני לא אתן לך את הבת שלי. אומר לו, למה? כי אני לא רוצה בת אלמנה. אתה הולך למות, לא רוצה בת אלמנה. לכן אני לא אתן לך להתחתן. אמר לו, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא, סיימת, אתה יכול ללכת. שכך מקובלני מבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונח על תצברו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. שנאמר, אומרת הגמרא, שנאמר, אין יקטלני לא יחל. דרשה שמביאים רבי יוחנן ורבי אלעזר, דעם יתערביו, אפילו חרב חדה מונח על תצברו של אדם, אל ימנע את עצמו מן הרחמים. שנאמר, אין יקטלני לא יחל. רבותיי, איפה היה לדוד המלך מצב כזה? אומר רש"י, מי זה? מי זה מקובלני מבית אבי אבא? מי זה אבי אבא? מי? דוד המלך, יפה מאוד. איפה היה לו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם? מה? אבשלום לא שם לו חרב על הצוואר. גם לא גוליית. אף אחד לא. אף אחד לא שם לו חרב על הצוואר. לא קרה בהיסטוריה, דוד המלך לא נגע בו חרב בצוואר. רש"י כותב שהכוונה שדוד המלך ראה מלאך שחרבו מונפת על ירושלים. כך כתוב, ככה רש"י מביא. ירושלים זה לא צוואר. אמר לי אתמול יהודי, אמר בית המקדש נקרא בשם צוואר, כמגדל דוד צווארך. אז אולי בגלל זה זה נקרא צוואר. אומר הגאון מווילנה, לא מדובר על דוד המלך. מדובר על דור קודם. מדובר על יהושפט. יהושפט היה 100 שנה לפני חזקיה. יהושפט נלחם ממלך הרם, אומר הגאון מווילנה, ושם הם שמו לו חרב על הצוואר, אומר המדרש, ולא היה חסר, רק דבר אחד, שילחצו על זה ויורידו לו את הראש.
ואז מה הוא עשה? כתוב שיושפט זעק לקדוש ברוך הוא, והשם עזרו, ויסיתם אלוקים ממנו, מזה הוא ניצל. אומר הגאון מבינה, יושפט, גם הוא היה סבא שלו, אבל היה דורות לפני חזקיה, ועליו מדובר. יפה מאוד. מה עשה? אומרת הגמרא, אחרי שהוא אמר לבן עמוס לצאת, נאמר בגמרא, ויסף חזקיה פניו אל הקיר, שואלת ויתפלל אל השם, שואלת הגמרא, מה זה ויסף חזקיה פניו אל הקיר? איזה קיר? כמה תירוצים? אומר רבי שמעון בן לוי, שהתפלל מקירות ליבו, תפילה, איך אומרים, קרא את השמיים, שנאמר, מאי מאי אוכילה קירות ליבי, התפלל וקרא את השמיים, נפלא ביותר. אומרים חזל, מה אמר לקדוש ברוך הוא? זכורנה, את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלבב שלם, והטוב בעיניך עשיתי. שואלת הגמרא, מה זה הטוב בעיניך עשיתי? אומרת הגמרא, א', ששמחתי גאולה לתפילה, שתיים, שגנזתי ספר רפואות. רבותיי, בואו נעבור לתשובה השנייה. מה התשובה השנייה? גנז ספר רפואות. למה? אומרים חז"ל, היה ספר רפואות, כל אחד נהיה חולה, ניגש לספר הזה, הסתכל מה המחלה, ומיד לקח תרופה. קורונה, ג'ינג'ר. מיד ידעת, מרבו. שפעת, זנגוויל. כל דבר, היה מור השם. מה יש לך שמה? דלטה קרון ביחד, ערק ביחד עם דבש, עם זאטר, עם זנגוויל וג'נג'ר. וזה מסודר, מור השם. הכל היה שם כתוב בפנים. מה ראה? ראה שככה עושים? הלך, שנז את ספר הרפואות, שם אותו בצד. מי כתב את ספר הרפואות? מי כתב? כתוב ברבינו בחיי, פרשת השבוע, כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. אומרים חז"ל, כך מביא רבנו בחיי, שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא הראה לו את כל העצים וכל הצמחים וכל השיחים וכל הענפים, אמר לו זה מר וזה מתוק וזה טעים וזה סוכר וזה מלח וזה מרפא קדחת וזה מרפא צלחת, והראה לו כל דבר ודבר מה מרפא, ומשה רבנו כתב הכל, הכל כתב, כך כתוב בחז"ל, כתב את הכל משה רבנו, זה ספר הרפואות. רבנו בחיי בפרשה שלנו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. כיוון שראה חזקיה שמה, שכולם מסתכלים בספרים, אף אחד לא פונה לקדוש ברוך הוא, גנז את זה. בארי מילוניל, בגמרא פסחים, דף נ"ו, אומר ארי מילונים ששלמה המלך כתב. למה? כתוב בחז"ל ששלמה המלך ידע כל מקום מאיפה מגיע, כל עץ מאיפה יוצא, מאיפה השורשים שלו, אז הוא כתב את הספר הזה. כך כותב ארי מילוניל. באוצר המדרשים כתוב שנוח, זה נמסר לו אחרי המבול, על ידי המלאך רפאל. במקור אחר מופיע בילקוט הראובני, אדם הראשון בגן עדן לימדו מלאך אחד ספר זה, כל אחד עם הדעות שלו. בכל אופן הלך חזקיה ושם את זה באדמה, טמן את הספר הזה. מה הוא מבקש? הטוב בעיניך עשיתי. מה הבקשה הזאת? אומר חזקיה, הרי לא יכול להיות שאני שמתי את ספר הרפואות בצד ואני הראשון שנענש בגלל זה. למה? כי באותו רגע, אם היה ספר רפואות, ואני לא מרגיש טוב, הייתי פותח את הספר, מסתכל מה יש בפנים, והכל בסדר גמור. עכשיו אין ספר, אז מה? אני דאגתי שלא יהיה ספר, למה? כדי שיתפללו. אז אתה עכשיו מגיע לי עונש, אני עכשיו ילקח מן העולם? בגלל זה? אז זה הטוב בעיניך עשיתי, נפלא ביותר. אומר צוותי חכמים במסכת ברכות, אומר צוותי חכמים, וזה מעין מה שאמר רבי חנינא בן דוסא על רבי נחוניה חופר שיחים. שהודיעו לו שרב נחון, שהבת של רב נחוניה חופר שיחים נכנסה לבור, אז מה הוא אמר? אפשר דבר, כך אומרת הגמרא, אפשר דבר שאותו צדיק יצטער בו, ייכשל בו זרו. ייתכן שחזקיה, שכל כך טרח בעניין הזה להטמין את ספר הרפואות, הוא עצמו יענש, ולכן הוא נענה. תירוץ נוסף, אומרים חז"ל, מה זה? זכור אשר התהלכתי לפניך באמת ובלבב שלם, והטוב בעיניך עשיתי, אומרים חז"ל, הטוב בעיניך עשיתי, מה זה? אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה? ששמחתי גאולה לתפילה. דבר פלא. פירוש דבר, שמח גאולה לתפילה, זה המעשה שהוא עשה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, סליחה שאני שואל את השאלה. מה זה שמחת גאולה לתפילה? ריבונו של עולם, זכור נא אשר התהלכתי לפניך באמת ובאמת שלם, והטוב בעיניך עשיתי, ששמרתי שבת, שהנחתי תפילין, שהתעטף בטלית. חסר מצוות? מה התלבשת שמחת גאולה לתפילה? חוץ מזה, אם זו מצווה שאתה מצווה עליה, זאת מצווה, אז מה אתה מבקש בזכות המצווה הזאת? אתה מצווה לעשות את זה.
הקדוש ברוך הוא חייב לך משהו, הוא ציווה אותך, נותן לך גוף, נותן לך נשמה, נותן לך פרנסה, נותן לך הכל, אומר אני מבקש להניח תפילין, מגיע לך שכר על זה? הוא ירצה ייתן לך שכר, ולא ירצה לא ייתן לך שכר. אתה מצווה לעשות את זה, הוא הבעל הבית. הוא בעל הבית, מה שהוא מצווה, אתה עושה. אתה משלם מס הכנסה, אתה מקבל שכר שאתה משלם מס הכנסה, אתה מצווה לשלם, אתה משלם. זה מה שהוא צווה, הוא ברא אותך, הוא הבעל הבית של העולם, אומר לך, תקיים את המצוות, אתה מקיים. נכון שהקדוש ברוך הוא אומר, אני טוב, אני מיטיב, אני אשלם לך, אבל לא בגלל התשלום. ריבונו של עולם, תזכור שהלכתי לפניך ושמחתי גאולה לתפילה, גם שמרת שבת. מה היית בא שאתה שמחתי גאולה לתפילה? מה יש בזה? אדם שעשה משהו חריג, אני מבין. שמעתי פעם על יהודי גדול שביקש מאיזה גבאי בית כנסת, שהוא מבקש לנקות את הבית הכנסת כל לילה. הוא אומר, אני בשתיים יבוא, אני אנקה את הבית הכנסת, רק תנאי אחד, אל תגיד לאף אחד שאני מנקה. זה מה שאני רוצה לעשות. אדם כזה בא, הוא חולה, הוא צריך ישוע, מריבונו של עולם, זכור לה. שניקיתי את בית הכנסת בשתיים בלילה, אני לא מצווה לנקות בבית הכנסת, יש חברת א' מ' נון סופית ניקיון, נון נפלא ביותר, למה צריך אותי? פירוש דבר, אני מה עשיתי? אני עשיתי את המעשה הזה, בשביל מה? עשיתי את המעשה הזה בשביל דבר אחד, כדי לזכות בזכויות, אז בבקשה ריבונו של עולם, תן לי זכויות. אבל אם הוא חייב בדין לעשות את זה, אם המצווה הזאת חייבת, אתה מחויב לעשות את זה, אז מה אתה מבקש בזכות המצווה הזאת? זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובתמים, ואתה בנך עשית ששמחתי גאולה לתפילה. אם אתה מטמין את ספר הרפואות, זה הוא לא חייב לעשות. התמין את ספר הרפואות, אתה יכול לבקש, אבל כשאמרת גאולה לתפילה, זה חלק מהתפילה. אז מה אתה מבקש בזכות המצווה הזאת? דבר שצריך ביור, מה מונח כאן בסייעתא דשמיא. כדי להבין את הדברים, בוא נלך ברשותכם הלאה. רבותיי, חזקיה מחפש זכויות. חזקיה יש לו זכויות שאין כמוהו בעולם. אין כמוהו בעולם. חז"ל עושים השוואה בין חזקיה לבין משה רבינו. חז"ל עושים השוואה בין חזקיה למשה רבינו. באותו רמה, רבותיי. הרמה מפנו כותב שחזקיה המלך היה ניצוץ של אמרם. אמרם, האבא של משה רבינו, שחז"ל אומרים שמת בעטיו של נחש. כותב הרמה מפנו, דע לך, חזקיה המלך ניצוץ מאמרם. למה? כי אמרם מה עשה אחרי שציווה פרעה לזרוק את הילדים מתוך היור? מה אמר אמרם? לא ניפרד. ניפרד, לא נחיה עם נשתנו, לשווא אנו עמלים. באה אליו מרים ומה אמרה לו? גזרתך קשה משל פרעה. קשה משל פרעה, תחזור בחזרה, שמע בקולה וחזר. מה היא אמרה לו? אל תיכנס לחשבונות שמיים, זה מה שהיא אמרה לו, נכון? בעדי כבשי רחמנה, למה לך? אל תיכנס לחשבונות שמיים. קדוש ברוך הוא אמר, להתחתן, להביא ילדים לעולם, מה את העסקים שלך? יזרקו להם, לא יזרקו להם, מה אמרה לו? זה מה שהיא אמרה לו, גזרתך קשה משל פרעה. כותב הרמב"ם מנחם עזריה מפנו, אומר זה פירוש הדבר. פירוש הדבר שזה מה שקרה כאן, הוא לא רצה להתחתן, הגיע אליו הנביא ישעיהו בן עמוד, ואמר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. מה זה, מה אתה עושה חשבונות שמיים? בעד זה כבשי רחמנא למה לך? ראית שיהיה לך ילדים לא טובים? אומר הרמה מפנו, גם לאלה יש תיקון, גם הילדים לא טובים שיש תיקון. אומר, אפילו הבוגדים עתידים ליתן ריח טוב. גם מי שירד כמו מנשה יצא ממנו ריח טוב. בא מהרחור, רב חיים ויטל, בספר הליקוטים, בספר ישעיהו, מביא פסוק לשלום לי מר, אומר מר ראשי תיבות מנשה רב שקה. פירוש דבר, שלום לי, גם הנשמות האלה יש להם תיקון, אז אל תיכנס לחשבונות שמיים. יש לנו מושג מי זה היה חזקיה המלך? ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח וסנחריב גוג ומגוג. יש לנו מושג מי זה בכלל? חז"ל הקדושים אומרים, בגמרא בסנהדרין, דף צדיק דלת, אומרת הגמרא על הפסוק חובל עול מפני שמן, אומרים חז"ל, חובל עולו של סנחריב מפני שמנו של חזקיה. שמה? בדקו מדן ועד באר שבע ולא מצאו עם הארץ. מדן ועד באר שבע לא מצאו, חיפשו עם הארץ, היו צריכים לייבא מסין. לא היה להשיג עם הארץ בסביבה. מגבד ועד אנטיפרס ולא מצאו תינוק ותינוקת, איש ואישה שלא בקיאים בהלכות טומאה וטהרה. יש לנו מושג לריבוי תורה של חזקיה המלך? יש לנו מושג? הגמרא אומרת בסנהדרין דף כ', אומרת הגמרא, שקר אכן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתהלל. שקר אכן זה דורו של מוישה, והבל היופי זה יש דורו של יהושע, אישה יראת השם היא תתהלל, זה דורו של חזקיה. מה זה מה חזקיה? נעץ חרב בבית המדרש ואמר, כל מי שיצא מבית המדרש ידקר בחרב. יש לנו מושג כמה ריבוי תורה?
הוא מבקש זכויות, הוא רוצה זכויות, הוא רוצה לחיות. אז מה הוא אומר? ריבונו שלם, תזכור, שמחתי גאולה לתפילה. זה לא יודעים מה זה סמוך גאולה לתפילה. מאיפה אני יודע שאנחנו לא יודעים? יכול להיות שאנחנו נחיה כאן 120 שנה בעזרת השם כולם בבריאות איתנה, ולא נקיים אפילו פעם אחת סמיכה גאולה לתפילה, גם אם נתפלל ותיקין, גם בנץ הנראה וגם בנץ הלא נראה. מאיפה אני יודע? בוא נלמד ביחד גמרא, בבקשה נלמד ביחד, תסבירו לי את הגמרא. גמרא, מסכת תענית, דף כ"ב, אומרת הגמרא, היה יהודי שגר בעיר לפת, היה לו דוכן בשוק של לפת, קראו לו רבי ברוקה חוזאה. רבי ברוקה חוזאה, היה לו אורח קבוע בשוק, לא יודע אם פעם בשבוע, פעם בשבועיים, פעם בחודש, לאורח קראו אליהו הנביא. אליהו הנביא מגיע לבקר את רבי ברוקה חוזאה בשוק של לפת. יפה מאוד. א' כל, יהודי שאתה רואה של אליהו הנביא בא לבקר אותו, אתה מבין שזה לא קטלקניה. ברוך השם, בא לבקר אותו. ואיפה הוא בא לבקר אותו? הוא לא בא לבית שלו, הוא בא לבקר אותו בשוק. זאת אומרת שהבן אדם ראוי לבקר אותו גם כשהוא בשוק. בדרך כלל, בן אדם, אתה אומר, ראוי לבקר אותו רק כשהוא בבית, שם הוא הצדיק. אומר, לא, בשוק הוא צדיק. הוא בא אליו, אומר לו רבי ברוקה, או, אליהו, טוב שבאת. אתה יכול להגיד לי בבקשה, מי פה בשוק בן עולם הבא? שוק יום רביעי, ברוך השם, שוק שומם, ברוך השם, הומה. בטטות, ברוך השם, תפוח אדמה, בצל, דגים, בשר, בנדורה, מה שאתה צריך, נוכרי ומה שאתה רוצה, הכל ברוך השם, הכל בסדר. תסתכל בשוק, כולם באים לקנות עם סלים של אוי שרד, ברוך השם, באים עם זה. בבקשה, תסתכל בשוק, תגיד לי פה בן עולם הבא. אליהו מסתכל, 500 איש בשוק, אומר, אין פה אף אחד. אף אחד לא בן עולם הבא. אף אחד לא. פתאום הוא מסתכל, מה, הנה, זה שם, אתה רואה אותו רץ, הנה הוא בן עולם הבא. הוא עוזב את השוק רץ אחרי אחד, הוא אומר, סליחה, אדוני. הוא אומר, אין לי זמן. הוא אומר, מה זה, תן לי רגע, מדבר, אין לי זמן. הוא אומר, תן לדבר איתך, מחר בשלוש וחצי אני עובר פה. טוב, אז הוא רגוע, מחר הוא יפגוש אותו. מחר שלוש וחצי הוא מחכה, הוא מסתכל, הנה מגיע בן אדם. נראה לבוש כמו גוי. גוי, עם הבגדים, נראה כמו גוי, אומרת הגמרא. הוא ניגש אליו, סליחה, אני אתמול רציתי לדבר איתך. סליחה שאני שואל, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אז הוא אומר, אני עובד בשבס. אתם יודעים מה זה שבס? שירות בתי הסוהר. שירות בתי הסוהר של גויים, לא של יהודים, של גויים. אני עובד בשירות בתי הסוהר, נפלא ביותר. ושמה, יש שמה ערבוביה, גברים, נשים, ואני מסדר את זה, שיהיה הפרדה ושיהיה הכל כשר וישר. יפה מאוד. הוא מספר לו כמה מעשים טובים הוא עשה שם בכלא. שואל אותו, ברוקה חוזה, שואל אותו, תגיד, למה אתה לבוש עם הבגדים האלה? אומר, סליחה שאני שואל, אבל מה זה? הוא אומר, שלא ידעו שאני יהודי. לכן אני לבוש בצורה הזאת. אומר, ומה יקרה אם ידעו? אומר, הכלא אומר, מלא חברי כנסת, שרים וראשי ממשלה. כולם, הכל מלא, ברוך השם, הכל מלא. ובאים לבקר אותם ממרכז הזה, כולם באים. ואני שומע תוכניות שמתכננים להעלות את המחיר של הקולה למחיר הדלק, בקיצור, כל מיני תוכניות. ואני שומע את התוכניות שלהם, ואני רץ לרבנים לבטל את הגזרה. יפה מאוד. אתמול שפגשת אותי, היה בדיוק אחרי ששמעתי גזרה ורצתי. דבר ראשון, שמחתי שכבר אז ישבו בכלא. דבר ראשון, הביא לי קצת רוגע. פעם אחת שמעתי ששר האוצר יצא לאיזו פגישה בכמה מקומות בארץ, הוא הגיע לאוניברסיטת תל אביב, והדירקטור של האוניברסיטה, אנחנו קוראים לזה, נשיא האוניברסיטה אמר, אני צריך דחוף, דחוף, 10 מיליון שקל להרים עוד קומה ופקולטה למדעי העננים. ברוך השם, הוא צריך להרים עוד משהו. הוא אומר לעוזר שלו, תרשום, תרשום, דיון דחוף בקבינט בעניין 10 מיליון שקל לאוניברסיטת תל אביב למדעי הרוח. בסדר. אחרי זה נסעו לכלא מעשיהו. מעשיהו אומר לו, תת גונדר, שם עוד לא ברחו, זה היה מקום שם שזה עוד קצת מוגן.
בקיצור, אומר לו, בבקשה, תרשום, אני צריך 10 מיליון שקל, אני הולך לעשות עוד קומה, הולך להחליף את כל המיזוג בכלא. למה? האסירים חם להם, וכשחם להם מצבנים, שמצבנים הם ברוכים. הוא אומר, צריך לקרר אותם, שלא יהיה מה שנקרא טמפרטורה אחידה של 24 מעלות, אני חייב להחליף את כל המיזוג. אומר לו, תרשום לאישור מחר. לא קבינט, מחר לאישור. נכנס לאוטו, שואל את העוזר שלו, לא הבנתי. מה קרה? שואל אותו שר האוצר, לא משנה, ליברמן, לא משנה, זה לא משנה מי. אומר, למה בית כלא על המקום, ואוניברסיטה בדיון, ופשוט מאוד, אוניברסיטה אני לא אגיע, לכלא כן. אז הוא אומר, לכן שיהיה פה מסגנים, שהכל יהיה מוכן בסייעתא דשמיא. רבותיי, בואו נחזור לגמרא. אומרת הגמרא, בכל השוק של לפת, הוא לא מצא אחד בין עולם הבא. רק השומר בתי הסוהר. יפה מאוד. שבוע אחרי זה מגיע שוב פעם אליהו נביא, אותו, סליחה, אליהו, תגיד, יש פה עוד מישהו בין עולם הבא? הוא מסתכל, או, הנה שתיים, הנה אלה השתיים האלה. או, ברוך השם, הוא רץ אליהם, אומר, סליחה, אתם מהשבס? לא. למה מהשבס? אמר, נראים לך איזה תת גונדר, מה? לא, חשבתי, כל האלה מהשבס, הם בני עולם הבא. אומר, לא, מה אתם עושים? אין שיבדוכי ענן, אנחנו יודעים לשמח אנשים, רואים מישהו בדיכאון, עושים לו מצב, שרים לו, וזה, מודדים אותו, ברוך השם, שמחה וססון, יפה לבני העולם הבא. רבותיי, בכל השוק של לפת, מה הוא מצא? 3 אנשים, 1 משירות בתי הסוהר, ו2 מארגודת סמכנו כי מותי ניתנו. זהו, 3 אנשים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה, שאלה אחת, רבותיי, אף אחד בשוק של לפת לא סומך גאולה לתפילה? אף אחד לא סומך גאולה לתפילה? הרב שיימן בספר שלו, פי הגיתי לתך, שואל את זה בחצי שורה. עין טיין ישחבט, הוא אומר, אשמיך גאולה לתפילה. בחצי שורה הוא שואל את זה. רבותיי, לא מבין. אין אחד סומך גאולה לתפילה? אתה מדבר על הדור של השוק. זה לא הדור של היום, שבו חשם 2 בלילה עוד אנשים ערים, בבוקר אנשים ערים ויושנים, אז היה, הלכו לישון עם התרנגולות, וקמו את התרנגולות, 8 ישנו, 4:30 כבר קמו. השבוע 1:30, מתקשר אליי מישהו, טלפון בבית, 1:30. קמתי, רשבתי, אולי אני רואה מפעל הפיס או משהו. בקיצור, מרים את הטלפון בדחילו ורחימו, ואני שואלתי, מי זה? הוא אמר לי את השם שלו. אמרתי לו, מה קרה? הכל בסדר? הוא אומר, מה, אתה ער? שאל אותי, אמרתי לו, עכשיו כן. עכשיו אני כבר, האמת היא, כבר הייתי, זה לא, לא הלכתי לישון, הייתי, הכל בסדר. שאל אותו, מה קרה? מה אתה מתקשר? הוא אומר, תשמע, קמתי, ואני מחפש מישהו שיגיד לי אמן על הברכות. ברוך השם, הוא מחפש מישהו שיגיד לו על ברכות התורה. ולא, מה קמת? 1:30, רק הולכים לישון עכשיו, מה? אז הוא אומר, כן, לא הרגשתי טוב בערב. לקחתי כדור, ונשכבתי על המיטה 8:00, חזרתי מהכולל, לקחתי כדור, והתעוררתי עכשיו, 1:30, עשיתי צי אחד, הוא אומר, די, הבטריה מצפצפת פול, מה יש לי לעשות? קמתי, עכשיו תראי ברכות התורה, מחפש מישהו שיגיד אמן, נזכרתי שאתמול דיברתי איתך ב2:00, אז הוא אומר, אז אמרתי, 1:30, אתה בטח חודר. אמרתי לו, תראה, פעם הבאה תנסה במדע, הם ודאי ערים. אומר, הפעם הלך לך, והפעם באת ננסה במדע, הם ערים, עכשיו קורונה, דוחפים לכולם מקלות, לא משנה שזה לא שווה שום דבר, אבל שיהיה, טוב. רבותיי, למדנו מכאן, בכל השוק של לפת יש רק 3 שבני עולם הבא, אין משהו אחר, רק אלה עולם הבא. רבותיי, הם לא סומכים גאולה לתפילה? אני רוצה לשאול שאלה יותר קשה. כל השונה הלכות בכל יום, יפה, כולם יודעים לדקלם את זה, יפה מאוד. רבותיי, אף אחד לא לומד שם 2 הלכות? אף אחד לא לומד 2 הלכות? בדור ההוא כולם וקמו בסיקין. אז מה מונח כאן? סימן של שמיכת גאולה לתפילה זה לא דבר פשוט. זה לא טעם לגשת גאל ישראל לעמוד 18. יש כאן סיפור אחר מאחורה. אחרת, כל השוק של לפת היו כולם בני עולם הבא. כל השוק. אם הוא לא מוצא בכל השוק סימן שצריך להיות אדם מאוד מיוחד. מאוד מיוחד כדי להיות בין עולם הבא. ואני רוצה בעזרת השם לנסות להבין את הדברים. בא האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו. נחזור לשאלה ששואל האור החיים הקדוש. רבותיי, מה אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו? מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישאו. מה שואל האור החיים הקדוש? למי תצעק? למי תצעק? לא לקדוש ברוך הוא תצעק. מה אתה אומר לי?
מה אתה אומר לי, מה תצעק אליי? אם אתה אומר שהתפילה נהנתה, אני מבין, אבל התפילה עדיין לא נהנתה, אז מה אתה אומר, מה תצעק אליי? כך השאלה שכולנו צריכים ביור. אומר אור החיים הקדוש, רבותיי, תשובה, נקרא את הדברים של אור החיים הקדוש, יסוד עצום, עצום בכל עבודת התפילה. אכן התבאר, כותב אור החיים הקדוש, על פי מאמרם ז"ל, שישראל היו נתונים בדין באותה שעה. בשעה שמצרים מאחורה, ים מקדימה, המצרים, עם ישראל בתווך, היה תתקיים דיניון למעלה. הגיע עוזה, השר של מצרים, וטען, הללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה, הללו מגדלי בלוריות, הללו, יש לו דיון שלם. איך יכול להיות שהמצרים הולכים להתאבע, ועם ישראל עומד לעבוד? יש דין. וזה ידוע, כותב אור החיים הקדוש, כי כוח הרחמים הם מעשים טובים, אשר יעשה האדם למטה, יוסיפו כוח במידת הרחמים למעלה. ולהפך בר מינן, ימיתו הכוח, ועליו נאמר, צור ילדך תשי. מה זה צור ילדך תשי? פסוק בספר דברים, פרשת האזינו, אומר רשי במקום, כשבא, אומר רשי, כשבא להיטיב, הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב איתך, לכן מה? אתם מכעיסים לפניו, ומתישים כוחו מלהיטיב לכם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לתת לכם, אבל מה? אתם מכעיסים, עוברים עבירות, אתם עונים ממני להשפיע לכם טובה. צור, ילדך תשי, אתה מתיש אותי. למה? על ידי עבירות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיטיב לכם. מה אני יכול לעשות? מגיע מקטרג, אומר, לא מגיע. והנה לצד שראה כל עליון, כי ישראל קטרגה למידת הדין, ואין אמת כי חפץ השם לצדק את ישראל. אבל אין כוח ברחמים מצד מעשה. אשר על כן אמר למשה, תשובה ניצחת. מה תצעק אליי? פירוש, אין הדבר בידי. לא יכול לעזור לך. לא יכול לעזור לך. למה? הגם שאני חפץ לעשות נס. למה? כיוון שאינם ראויים, מידת הדין מונעת, ואין כוח ברחמים כנגד מידת הדין המונעת. מה אני יכול לעשות? הידיים שלי כבולות, לא יכול לעזור לכם. למה? אני יכול לעזור מצד מידת הרחמים, אבל מידת הדין תובעת את שלה. ומידת הדין תובעת שלה, אני לא יכול לעזור לך. מה קורה כשמידת הדין מעכבת? אתה יכול להתפלל כמה שאתה רוצה, זה לא יעזור. למה? אומר כבר הנביא ירמיהו במגילת איכה. גם כי אזעק ואשבע. מה אומר הנביא? סתם תפילתי. לא יכול לעזור. אני רוצה לעזור, לא יכול להיות. למה? יש מקטרג, והקדוש ברוך הוא ברא בבריאה, שאם יש מקטרג, צריך לתת לו נוזם כברר. מה אני יכול לעשות? אני לא יכול לתת לכם תשובה, לא יכול לעזור לכם. ולכן הוא אומר, אפילו שהתפילה עברה את כל המסכים, עברה עוד אחד ועוד אחד. אבל מה? השם יושב על כיסו, על כל צבא השמיים, ממינו ומשמאלו, אלו מימינים ואלו משמאלים. מימינים מלמדים זכות, אומר רשי, ומשמאלים חובה. ברגע שגברה טענת המקטרגים, אמונים מהקדוש ברוך הוא לעזור, זה מה שנאמר, נוצר מצב שצור ילדך תשי. מה אני יכול לעשות? אתם התשתם את כוחי, לא יכול לעזור לכם. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לתת לך עצה. דבר אל בני ישראל ויסעו! זה העצה שאני נותן לך, מוישה רבינו. מה? להגביר את מידת החסד והרחמים. איך? דבר אל בני ישראל ויסעו, אומר אור החיים הקדוש. והתעצמו בני ישראל באמונה בכל ליבם, ויכנסו בתוך המים קודם שיחלק. כנסו בתוכו גם כשיש מים שוצפים וקוצפים. על סמך הביטחון, אומר אור החיים, שאני אעשה להם נס, באמצעות זה תתגבר מידת הרחמים, ואתה הרם את מתך, באמצעות המעשה הטוב שאתה תעשה, שעם ישראל ייכנס למים, בגודל האמונה והביטחון, זה יכריע אותם לטובה. רבותיי, שמעתם מה כתוב פה באור החיים הקדוש? החיים הקדוש זה יסוד עצום. אדם מתפלל, אדם מבקש שידוכים, אדם מבקש פרנסה, אדם מבקש בריאות. יש מקטרגים! הקדוש ברוך אומר, אני רוצה לעזור! אבל יש מקטרגים, מה עושים? אומר לנו אור החיים הקדוש, תעשה מעשה להגביר את מידת הביטחון. ככל שתגביר אצלך את מידת הביטחון, אני אקבל כוח להתגבר על המקטרגים. איך? מסירות נפש אחד. שתיים, תתחזק במידת הביטחון. איך מתחזקים במידת הביטחון? תכף אנחנו נראה. רבותיי, יוצא שמה? שאור החיים הקדוש נתן לנו כאן תשובה. זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. רבותיי, יש מקטרגים שחוסמים תפילות. אז מה הדרך, מה עושים? גם כשאתה רואה שסתום התפילות, תתחזק במידת הביטחון. ואז מה?
באותו רגע שאתה יותר בוטח, הקדוש ברוך הוא יש לו כוח לסתום את הטענות של המקטרגים. איפה זה כתוב? מדרש שוחר טוב בתהילים מזמור חפי. אומר המדרש, משל למלך שהטיל עוצר במדינה, קזחסטן, עוצר במדינה, לא יוצאים החוצה. אומר המלך, מי שיוצא, יורים בו. אחד יצא. אתם מכירים את האחד הזה, אה? כתוב לא לגעת בזה בצבע טרי, אחד יוצא לבדוק אם זה טרי. אומר, אסור לתת יורים, הוא אומר, בוא נראה. בוא נראה אם יורים. מור השם, הוא יוצא החוצה, הוא רואה שתי חיילים, דורכים את הנשק. אומר, אל תראו, מה קרה, למה לא? אומר, אני בן דוד של המלך, אוי ואבוי לכם. כולם נעצרו, סגרו את האוזי בחזרה, הכניסו בחזרה. תופסים אותו, עוזקים אותו בשתי ידיים, לוקחים אותו לארמון. המלך מתעורר בבוקר, הוא לא מתעורר בסיקים. מתעורר שלוש שעות, קורא למפקד, אומר, איך עבר הלילה? אומר, שקט, ברוך השם, אף אחד לא הפר את האוסר. אחד עבר יצא החוצה. נו, למה לא יריתם? הוא טעק שהוא בן דוד שלך. בן דוד שלי? אני, אין לי בני דודים. אין לי בני דודים, ואחד שוודאי לא שכאלה, תקראו לו. הוא בא לפני המלך, המלך מתעקה לו, אומר, תגיד, אני קרוב שלך? מאיפה אתה מכיר אותי בכלל? הוא אומר, אני לא מכיר אותך, אדוני המלך, אבל אם לא הייתי אומר שאני מכיר אותך, הייתי כבר זיכרונו לברכה. מרמונו שלם, תזכור, בטחתי בך, אומר האיש למלך, אתה תרוג אותי. אומר המדרש, כך אמר דוד, לפני הקדוש ברוך הוא, אלוקיי בך בטחתי, אל אבושה. ובשביל שבטחתי בך, אל יעשו אויבי לי. תזכור, רבונו של עולם, בטחתי, בטחתי בך. אם אני בוטח בך, זה הכוח. היות ואני תולה את כל הביטחון בך, אז רבונו של עולם, אתה חייב להגן עליי. מה חופץ חיים? בשם אוילום, בחלק ב' קונטרס נפוצות ישראל פרק ח' ומביא גוין מבילנה. הגוין מבילנה נמצא במישלי. ודע, כותב החופץ חיים, ומידת הביטחון אינה תלויה בזכויות. אל תגיד, רק מי שהוא בבא סאלי. לא, זה לא תלוי בזכויות. תדע לך, אפילו אדם שאיננו הגון, תשמעו חופץ חיים, חופץ חיים זכותו תגן עלינו, גאון מבילנה. אפילו אדם שאיננו הגון, כיוון שחיזק ביטחוינוי בקדוש ברוך הוא, כוח הביטחון מגן עליו, ומתחסד עמו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עושה לו חסד, למה? כי כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב, מי מונע ממנו? המקטרגים. אם אתה מתחזק בביטחון, הוא סותם את פי המקטרגים. ושמעתי, כותב החופץ חיים, שמעתי, אני ראיתי, שכתוב במדרש, רבים מחובים לרשע, והבוטח בהשם, חסד סובבנו. אומר החופץ חיים, כך אומר המדרש, יאל קוד שימוי נטעילים, עוד תו שניותת. רבים החובים לרשע, לפי שלא תולה ביטחונו בקדוש ברוך הוא. והבוטח בהשם, חסד יסובבנו. אפילו רשע ובוטח בהשם, חסד יסובבנו. שמעתם? רשע ובוטח בקדוש ברוך הוא, חסד יסובבנו. אומר החופץ חיים, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, יש קטרוג, צריך לעצור את הקטרוג, אני לא יכול לעזור לך. לא יעזרו תפילות. מה צריך לעשות? להגביר את מידת הביטחון אצל עם ישראל. איך? אם הגבירו את מידת הביטחון, גם אם הוא רשע, חסד זה סובבנו. זה מה שאומר המדרש. עבדו עבי דזורי. ברגע שהם בוטחים בי, בטחו בי, אני סותם את הפה שלהם. זה הכוח של חסד סובבנו. עד כאן הדברים הנפלאים. רבותיי, אלה הדברים, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. באמת, דבר נפלא שכותב הסבא, הסבא מקלם, או רשת, פרשת שמות, עוד קוף זין. בואו נקרא ביחד, פסוק בפרשת, פרשת שמות. משה רבינו, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, משה רבינו אומר, לא יאמינו לי, לא ישמעו בקולי, אומר לקדוש ברוך הוא, מה תעשה? מה יש לך ביד? מטה, זרוק אותו, נהיה נחש, יפה מאוד. הווי ידך על חיקך, מצורעת כשלג. שפוך מים, יהיה דם, יפה מאוד. עד כאן הכל בסדר. משה רבינו עושה את האותות, והכל עובר, הכל עובר בשלום, נפלא ביותר. אומר את התורה, משה רבינו עוזב את פתרו, ומגיע בחזרה, לאיפה? עולה בחזרה למדיין. אני מקריא לכם את הפסוק. ויאמר השם אל אהרון, לך לקראת משה המדברה. וילך ויפגשהו בהר אלוקים וישק לו. ויגיד למשה אל אהרון את כל דברי השם אשר שלחו ואת כל האותות אשר ציווהו. משה אומר לו, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. וילך משה ואהרון ויאספו את כל זקני בני ישראל
וידבר אהרון אל כל הדברים אשר דיבר השם אל משה, ויעש האותות לעיני העם. מגיע משה רבינו לעיני העם, הוא ואהרון. את אהרון הם מכירים, משה רבינו לא מכירים אותו, הוא כבר 40 שנה לא פה, 60 שנה הוא לא פה. מגיע משה רבינו, אומר אהרון, זה אח שלי הקטן. בבקשה, הקדוש ברוך הוא שלח אותו לגאול את ישראל, והוא אמר שאני אראה לכם את האותות. זורק את המטה, נהיה נחש, מכניס את היד למצורת, שופך את המים, נהיה דם. יפה מאוד. רצו מהר לסרח בת אשר. סרח בת אשר אמרה, היא יודעת את הקוד של הגאולה. אמרו לה, תשמע, הגיע אחד, זרק מכה, נהיה נחש. אמר לכם משהו, פקוד פקדתי. אומר, זה הכל, זהו, יש קוד. נזרוק מטאטה, נהיה נחש, זה לא. קוד יש, פקוד פקדתי, יופי. אומרת התורה, ויאמן העם, וישמעו כי פקד השם את בני ישראל, וירא את יונם, ויגדו וישתחוו. יהיה ברוך השם, הנה הגיע הגואל, 210 שנים במצרים, 86 שנה של עבודת פרך, הנה הגואל הגיע, הנה הגיע, פתאום ברגע הגיע, הגיח מן העולם, איזה שמחה הייתה במצרים, יפה מאוד. אומרת התורה, ואחר באו משה ואהרון, ויאמרו אל פרעה, כה אמר השם אלוקי ישראל, שלח את עמי ויחיגו לי במדבר. ויאמר פרעה, מי השם אשר ישמע בקולו? מה פתאום שאני שלח? לשלח את בני ישראל? לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. רבותיי, בוא נעצור פה. כתוב כאן בפסוק, ואחר כן באו. שואל רשי, מה זה אחר כן באו? הלכו איתו משה ואהרון ו70 הזקנים. איפה הם? אומר רשי, ברחו. נשמטו אחד אחד. למה? למה? כיוון שהגיעו לפלטין, הם פחדו ללכת. אז הם ברחו. כל כך אומר, שכחתי את הפלאפון. כולם ברחו, נשארו משה ואהרון סולו. רבותיי, אתם יודעים מה קרה בארמון של פרעה? יש תיאור, מדרש ילקוט שמעוני, יש תיאור. משה ואהרון נכנסים, ארמון של פרעה זה ארמון, זה לא דבר קטן. כמה פתחים היה בארמון? 400 פתחים. בכל פתח מה יש? דובים ואריות. כל פתח דובים ואריות. בכל פתח יש חיה סם, וקוראים לזה פצמר ולא ברוך השם, כל היחידות שאתה רוצה, כולם עם נשק מוכנים. משה רבינו מגיע, פותח את הדלת, הראשון מסתכל מה זה, לא יכול לזוז. משה, עריות בדרך כלל שנכנס מישהו זר, ברגע אחד הוא איננו. איך היו משתיקים את העריות, אומר המדרש? היו זורקים להם בשר ומשתיקים אותם שיהיו רבים, אחרת אי אפשר לעבור שם. הוא עובר אחד ועוד אחד ועוד שומר ועוד דובים, ומה עשו הריות אומרים חז"ל? התחילו ללקט את הרגליים של משה רבינו. אני, אבא אריה, הייתי מיד פורח באוויר. לא הלך ליקק לו את הרגליים, ברוך השם. הוא בא בפני פרעה, נעמד בפני פרעה, אומר המדרש. נו, רבותיי, עובר 400 שמירות, יש מה שנקרא יחידה להבטחת אישים בשבק, יש הבטחה יחידה להגנת הארמון, וברוך השם הכל נמצא, משה רבינו בא. בלי דיווח מוקדם של היחידה להגנת אישים, ובארמון עצמו ישיבה של כל מלכי מזרח ומערב. כל ה-G7 כולם התכנסו שם, בזל, כולם הגיעו. ברוך השם, יושבים ליד פרעה, יש ישיבת קבינט בקשר לזיהום אוויר, ברוך השם. חור באוזון, יושבים שם כולם. ומשה רבינו בא ויחד עם אהרון, אומר המדרש. נעמדו משה ואהרון לפני פרעה, והיו דומים למלאכי השרת. ורום קומתן כארדי הלבנון, וגלגל עיניהם כגלגל חמה. ומתי האלוקים בידם, חקוק עליו שם המפורש, ודיבור פם כאש של שלבת. מיד פחד, נפל פחדם עליהם, ועל מה? על כל מי שהיה שם. יפה מאוד, הם נכנסים לפני פרעה, מלכי מזרח ומערב יושבים שם, כשראו אותם נפתח פחדה, למה? איך נכנסו לפה? נכנסים אנשים, שני אנשים, זקן גדול, משה רבינו ואהרון, אומר שלום לכם. משה, אהרון, בבקשה, אנחנו נציגים, באנו לשחרר את עם ישראל. איך נכנסתם פה? איך נכנסתם? נכנס עליהם פחד. המקום הזה לא מובטח. מה הכנס עכשיו מחבל וזורק רימון בתוכו? פחד אלוקים. נפל עליהם פחד, אומר המדרש. וזיע ורטט וחלחלה. מה עשו כולם? הורידו את כולם את הכתרים שלהם והשתחוו לפני משה ואהרון. מה עשה פרעה? מה עשה פרעה? קיבל רחמנא ליצלן כאבי בטן וברח לשירותים. אז התברר שהוא בכלל לא אלוה, כי הוא אמר שהוא רק פעם אחת יוצא. טוב, מה קרה שם בתוכו? לא משנה כרגע. נשאיר את זה, זה סיפור בפני עצמו, אולי לפני פסח ניתן שיעור שלם. באו עכברים ונשכו אותו, את פרעה. הוא לא ידע מה לעשות, לברוח, להיכנס. קיצור, בלגן.
רבותיי, עד כאן הדברים. שואל הסבא מכלם, או רשת, פרשת שמות, עוד קוף צדיק. לא מבין. למה משה רבינו בא קודם כל לעם ישראל? שם את המטה, שם את היד, שם לי, יופי, מי, פקוד, פקוד, יש כהן. לא היה יותר טוב, שואל הסבא מכלם, שמשה רבינו ילך לפרעה. יעבור 400 מסכים, ייכנס, יצא בשלום, ויבוא לעם ישראל, מרבותיי, אני משה ואהרון. היינו כבר אצל פרעה, ואמרנו לו לשחרר. ואתם יודעים, קוראים לי משה, ומשה פרעה הסתכל, אומר, אתה משה שרציתי להוריד לך את הגרון? אומר, כן, זה אני, מה שלומך? כל סדר? אם אתה לא תשחרר את העם שלי, תזכור מה אני עושה לך, תזכור! ומשה רבינו נכנס, הכל בסדר, נכנס, הוא חייב לו מיטה, הוא עובר את כל השמירות, ונכנס, וכולם משתחווים, ופרעה בורח! הוא בא לעם ישראל, אומר להם את זה, עם ישראל שמחים, הוא חושב, תראה, הנה הגואל, אתם רוצים ראיה? הנה מקל, הנה אתם רוצים דם! זה מיותר כבר. אומר הסבא מכלם, אתה יודע למה זה לא היה סדר? בגלל סיבה פשוטה. כל הכוח של מוישה ואהרון להיכנס לפני פרעה, אתם יודעים למה? ויאמן העם. כשמשה רבינו עשה את האותות, ועשה את המופתים, והעם האמינו, נתנו כוח למוישה ואהרון לבוא לעמוד בפני פרעה. בזכות מה? האמון והביטחון של עם ישראל, ויאמן העם. כמה זמן זה יחזיק מעמד? כמה זמן? 5 דקות, נכון? אומר משה ואהרון, בואו. מסכנים, בואו. עד כמה המרחק שהמקום שם היו עד פרעה, לא יודע, שעתיים הליכה, אין אף אחד, כולם ברחו. אבל הכוח הזה של האמונה, שבא משה רבינו ועשה את האותות, ויאמן העם, אומר הסבא מכלם, זה נתן למשה רבינו את הכוח להיכנס לתוך הארמון של פרעה. למה? כי כוח הביטחון וכוח האמונה, שאתה בוטח במישהו, שאתה מקנה למישהו, זה נותן לו כוחות כדי לעשות את השליחות שלו. רבותיי, אני לא רוצה להיכנס, מי שרוצה קצת, זה תורת החינוך. התורה של החינוך הוא לתת לילדים כוח. לא להגיד לו, אתה אפס, ותהיה עוד יותר אפס. לא, יש לך כוח, אני סומך עליך, אני בוטח בך, אני מאמין בך. אתה נותן לילד כוחות, אתה אומר, אבא שלי מאמין בי, המורה מאמין בי. אתה נותן כוחות, כמובן שזה לא דומה לממשל לקדוש ברוך הוא. אבל זה היסוד שכתוב כאן. רבותיי, למדנו מכאן שמה? שבאותו רגע, שאדם בוכה ובוטח בקדוש ברוך הוא, מתפלל לקדוש ברוך הוא ויודע שרק ממנו הכוח, ממילא מה? זה הכוח לנצח במלחמה, זה הכוח להצליח, כוח הביטחון. בא רבנו יונה ומסביר לנו עכשיו, בואו תראו מה זה שמיכת גאולה לתפילה. אני מדלג על התירוץ הראשון, עובר לתירוץ השני. רבנו מורי ורבי אמר טעם אחר. מה העניין של שמיכת גאולה לתפילה? מפני שכשמזכיר גאולת מצרים, הוא מתפלל מיד, הוא מראה שבוטח בשם בתפילה, כיוון שמבקש ממנו צרכיו, שמי שאינו בוטח לא יבקש ממנו כלום. וכן נראה בשמות רבה, פרשת בועל פרו, שאומר להשם שראו ישראל הניסים לנפלאות שהיה עושה ממם הבורא, שלא כתיבו של עולם, בטחו בו! ועל זה נאמר וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם ממצרים ויראו העם את השם וימינו בהשם משה עבדו וכיוון שמזכיר עכשיו את אותה גאולה שבטחו אבותינו בשם והצילם ומתפלל מיד נמצא שהוא בוטח בו שענה אותו השם כמו שענה הקדוש ברוך הוא לישראל בעת שבטחו בו ומפני זה מזכיר אותה גאולה ומתפלל מיד הביטחון הוא עיקר היראה והאמונה ולפיכך זוכה בסיבתו לחיי עולם הבא שמעתם רבנו יונה? אומר רבנו יונה, אתה יודע מה זה שמיכת גאולה לתפילה? אדם צריך להשריש בתוכו. כמו במצרים, כמה אמונה היה להם, ויאמינו בהשם משה עבדו, ואז מה? נכנסו למים. ברגע שאתה מאמין ואתה בוטח, אתה מקבל סייעתא דשמיא מיוחדת. אתם יודעים מה זה שמיכת גאולה לתפילה? הגברת הביטחון. שאתה מגביר את עצמך הביטחון, שאתה אומר מה? צור ישראל. אתה אומר בהתחלה, ממצרים גאלתנו, בית עבדים פדיתנו, כל בחורי מרקת, בכל ישראל גאלת. ואתה אומר, תראה מה זה, כמה ניסים הוא עשה. בטחנו בקדוש ברוך הוא. בטחנו בקדוש ברוך הוא, ואז מה? בזכות זה יצאנו ממצרים. למה? בטחנו בו, הלכנו אחריו בעיוור, כמו שכתוב, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, עם מה יצאו? בלי אוכל, סמכו בקדוש ברוך הוא. הביטחון זה סתם את פי המקטרגים. אומרים חז"ל במדרש, בך בטחו אבותינו במצרים, בטחו ותפלטימו מיד פרעה. אליך זעקו, כמו שנאמר, ויזעקו בני ישראל מן העבודה, ונמלטו,
שנאמר ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. וכל כך למה? בך בטחו ולא בושו. הכל בזכות הביטחון שבטחו בקדוש ברוך הוא. רבותיי, ברגע שאדם מגביר את מידת הביטחון, אדם מה קורה? אז מידת הדין משתתקת. מידת הדין משתתקת, אומר, תראה, הוא בוטח בי. איך אומר המשל? היות והוא בטח בי, אני לא אגע בו. זה הקצות של הביטחון. מביאים חז"ל בירושלמי, מסכת שבת, פרק ו' הלכה ת'. רב חונה היה אומר סיפור. מה הסיפור שאומר? היה גר אחד שהיה חוזה בכוכבים. חד גר, הטרלוגוס. חד זימנה, פעם אחת, עתה, באי למיפק. אותו גר רצה לצאת החוצה. הוא היה חוזה בכוכבים קודם. אמר, כדון נפקין, אני רואה שזה סכנה לצאת, לפי מערכת הכוכבים, אני רואה שלא טוב לצאת. חזר ואמר, מה? אתה מסתכל בכוכבים? כלום התבקת בעדה ומת קדישת. לא התפרשת מן אלן מילאיו? נפי קשמי דבריין. מה, אתה עכשיו התגיירת כדי להמשיך להסתכל בכוכבים? תסמוך על הקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא אמר לעצמו. אומר חז"ל, הוא יצא לדרך, ובא חיה ורצה לטרוף אותו. מה עשה? יאב לחמרה, הוא נתן לה את החמור, שתאכל את החמור ותעזוב אותו. ואכל טוב וניצל. מה גרם לי שיפול? בגין דהירר, הלך לשאול את מערכת הכוכבים. מה גרם לי דהשתזיב? בגין דהיתרח את צלבוי רוי. הוא שמח על הקדוש ברוך הוא. יוצא שמה? מחשבה אחת שלו על כוכבים, הגיע חיה לטרוף אותו. שמח על הקדוש ברוך הוא, הוא זכה לגאולה. למה? אתה בוטח בקדוש ברוך הוא. מחשבה, מחשבה לפתוח בקדוש ברוך הוא עוזרת. רבותיי, שלא תחשבו שביטחון זה דבר קל, שלא תחשבו שאמונה זה דבר קל. שתדעו לכם שאפשר להאמין 10 דקות וליפול, ולחזור להאמין ושוב פעם ליפול, וליפול ושוב פעם ליפול, ושוב פעם לקום ושוב פעם ליפול. מאיפה אני יודע? דוד המלך. דוד המלך בתהילים עין חד. בואו נקרא את הפסוקים בפנים. אומר דוד המלך, בקע ים ויעבירם, ויצב מים כמונד, וינחם בענן יומם, וכל הלילה באורש, יבקע צורים במדבר, ויש כתאומות רבה, ויוציא נוזדים מסלע, ויורד כנערות מים, ויוסיפו עוד לחתו לו, למרות עליון בצייה, וינסו אל בלבבם, לשאול אוכל בנפשם, וידברו באלוקים, אמרו, היוכל אל לערוך שולחן במדבר? הניקת צור ויעזו בו מים, ונחלים ישטופו. אגם לחם יוכל תת. אם יכין שער לעמו, לכן שמע השם ויתבר, ויש נשקע ביעקב, וגם אף עלה בישראל. שמעתם? הקדוש ברוך הוא מוציא את המן, הקדוש ברוך הוא מוציא באר של מרים. ונכון, מן היה באר של מרים. תגידו, הוא גם יכול לתת לחם במדבר? לא מן. סנדוויצ'ים עם טונה. הוא גם יכול. מה אתה שואל שאלות כאלה? מה אתה שואל? אם הקדוש ברוך הוא מוריד לך מן ליד הדלת, תעמוק את הפחית בדבש, יש לו בעיה להביא מה שאתה רוצה? איזה מין שאלה זאת? מה הבעיה? הוא מאמין, אבל הוא לא מאמין. אבל הקדוש ברוך הוא יכול, אבל היכולות שלו אולי מצומצמות. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה. אומר דוד המלך, תראה מה זה. לכן שמע השם ויתבר. מה, אני לא יכול מה לעשות? ויצב שחקי ממעל, ודלתי שמיים פתח. וימטר עליהם מה לאכול, ולגן שמיים נתן. והם עוד שואלים, תגיד, היוכל לחם לתת? כמו שבוך הוא יכול לתת מים? תגיד, לא ידעתי. הוא נותן מים גם זירו קולה? מה חשבת? מים כן זירו קולה? לא. איזה מין שאלות אלה? מה פשטו? זה אמונה. אמונה, יש אנשים שמאמינים ככה, יש שככה ויש שככה. רבותיי, במקסימום לאמונה הגיעו בודדים. מכאן ואילך, ממאה עד אחד, כל אחד בסקאלה שלו. רוצים לראות? פרשת שבוע, בוא נלמד, פסוקים פרשת שבוע. עם ישראל יוצא ממצרים, 90 חמורים לובים, מבסוטים, שמחים, שרו בלילה, ברוך השם, שמחת יציאת ישראל ממצרים. יפה מאוד. יוצאים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תשמע, אני רוצה לעשות לפרעה תרגיל. מה אני רוצה לעשות תרגיל? בבקשה, עושים יוטרן, חוזרים בחזרה, לפני בעל צפון, פרעה יסתכל במסכים במשרד, יראה שאתם חוזרים, אז מה? הוא ירדוף אחריכם, יפה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל וישובו ויחנו לפני פרחות בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון, נכחות תחנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל,
נבוכים מבארת, סגר עליהם המדבר, וחיזקתי את פרעה, ורדף אחריהם, והכבדה בפרעה וכל חילו, וידעו מצרים כי אני השם. ויעשו! כן, עם ישראל עשה. אומר רש"י, מה זה ויעשו כן, למה שלא יעשו? אומר רש"י, להגיד שבחן של ישראל, ששמעו לכל משה, ולא אמרו, איך אתה חוזר למצרים? יצאנו, אתה חוזר בחזרה? אלא מה? אנחנו צריכים לברוח. מה אתה חוזר רברס? אלא אמרו, מה הם אמרו? אין לנו אלא דברי מנוח. מה משה רבנו אומר? אנחנו עם עיניים עצומות. משה רבנו, הרבי אמר, חוזרים אחורה. אמר, חוזר, רבי אמר. יפה מאוד. כמה זמן זה יחזיק? ויוגד למלך מצרים כי ברח העם, ויהפך לבב פרעה. מה עשינו? ויאסור את רכבו 600 בחור רודפים. הוא רודף, וירדפו אחריהם, ופרעה הקריב, ויישאו בני ישראל את עיניהם, בני מצרים נושא אחריהם, ויראו מאוד, ויצעקו. ויאמרו אל משה, מה הם אומרים לו? המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר? לא הבנת, לפני רגע אמרת לי, אין לנו אלא דברי בן אמרם. אומר כן, בן אמרם זה מצוין כל זמן שמצרים לא באים. אם מצרים לא באים, אין כמו בן אמרם. הבעיה עכשיו יש בן אמרם עם מצרים. מה עשית? הוצאת אותנו. אז מה זה? אמרת שאתם מאמינים. כן, מאמינים, אבל בערבון מוגבל. מאמינים על מה? מאמינים אם פרעה לא בא. רבותיי, זה אמונה? כן, זה אמונה. אמונה, כל אחד בדרגה שלו, אבל זה אמונה. הם מאמינים שהקדוש ברוך הוא נותן מן. אבל יכול לצאת גם פיצה? אולי לא. זה מה שנקרא מוח מצומצם. מה לעשות? רבותיי, קראתי בספר מעיין, מעיין האמונה, משל כל כך יפה, אמיתי גם. היה מטפס הרים, הוא כותב, מטפס הרים, שעלה בהר. עלה, מטפס הרים, מה לעשות? אין להם מה לעשות, הם רוצים להגיע לשמיים לפני שקוראים להם. מה לעשות? עולה למעלה, מטפס, דורק את היתה, טק, ניקע בתוך האבן, פרושר את עצמו בלסו, עולה, יופי. הוא כבר נמצא מה שנקרא נגיעה מהשמיים. נגיעה מהשמיים, חסר לו 2 מטר לפסגה. כאן הקיר חלק, אין איפה לתקוע, אין זיז, אין שום דבר. טק, מנסה, ועד שהוא קשור כאן, אבל מה שחבל שמיים, כל מה מסתכל למעלה, מה לעשות, רואה למעלה נשרים עוברים, עוד נשר מלמעלה, חסר לו 2 מטר לפסגה. טק, זורק עוד אחד, לא מסתיח, טק, עוד אחד. בסוף מצליח לתקוע, ברוך השם, אומר, זהו, אני מתגעגע לפסגה. עולה, פתאום הוא מרגיש שהכל זז. הוא נתפס על אבן, אומר, כאן עכשיו, אומר, אני נופל למטה. ואז הוא צועק, אלוקים, תעזור לי! הוא שומע מרחוק, לי, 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 לי. אלוקים, תעזור לי! לי, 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 לי. בקיצור, הוא אומר, מה עכשיו? אם הוא עוזב, הוא נופל למטה. הוא רגע לפני הפסגה! ואז הקדוש ברוך הוא בא אליו ואומר לו, מוישלה, אתה מאמין לי? אתה מאמין בי? בטח, בטח, מה? אין מישהו אחר, רק אתה! אז אני מבקש ממך, תעזוב את הידיים ותשחרר. אם אתם מטפסי הרים, הייתם משחררים או לא? תגידו אתם את האמת, אז אתם מאמינים או לא? אתם מאמינים או לא? כותב החזון איש, אמרנו את זה נגיד את זה 100 פעמים. אומר החזון איש, רוב האנשים אין להם ביטחון. הם זמרי ביטחון. הם יודעים לשיר ביטחון. ברוך השם, ברוך השם. ברוך השם, כל הזמן ברוך השם. עד מתי? עד מתי? עד ש... כל זמן שהביטחון מאיר להם פנים, אין כמו הקדוש ברוך הוא. מתי, איפה הבעיה? שמשהו לא הולך חלק. משהו לא הולך חלק, פתאום אתה רואה איך הביטחון נסדק. אומר החזון איש, משל לאדם, שיש לו סופרמרקט. סופר, ברוך השם, 10 קופות עובדים מ-7 בבוקר עד 12 בלילה. מחזור יומי של 10 מיליון שקל. אז מה זה סופר זה? 10 מיליון שקל, משלוחים, מוסדות, סופר! הבן אדם הכי מאושר בטבל זה בעל הסופר. תמיד עם שמחה הוא משרה ביטחון, כאילו היה שר הביטחון בלי מרגל. הוא היה שר הביטחון, כל אחד שבא אליו אומר, תפתח באחד! איך אומר הסטיקר? פתח באחד ואל תפחד. הוא חושב, משריש ביטחון. לא רק זה, כל אחד שהיה במצוקה כבר בא אליו, הוא כבר היה חצי בבא כזה. יפה מאוד. הבן אדם התארגן לתחילת שנה, גמר להקות את הערבות, הוא קנה כאלה גדולים של 2 מטר, רוביה גדולים, הוא קנה מרוביה ממוצא, נתן מכה, היה לו שם עץ שלם של ערבות, תקח את כל העלים, שם את זה בלימינציה. כל העלים, היה לו 7,000 כאלה, כל אחד שבא אליו עם פרצוף, אומר, מה יש לך? הוא אומר,
פרנסה דפוק, קורונה, אין אנשים עכשיו במסעדה, אם אפשר לאכול עם המסכה, רק ככה להכניס, מסעדה לא טובה, דפוק הפרנסה. אומרת, שמה, יש לי פה עלה, עלה, שים אותו בכיס, זה סגולה. אושנה, שלוש שעות, אושנה, זה אתה שם אותו, שלוש שעות בכיס. אתה אומר, מזמור לדוד, שלוש פעמים ביום אחרי כל תפילה, מדליק נר למאיר בעל הנס, חבל לזמן, לא יהיה לך מקום להכניס מסמר במסעדה. תרשום מה אני אומר, השבוע. שר הביטחון, ברוך השם, הכל בסדר. בא אחד אומר לו, תשמע, לא הולך לי ש... קח את זה, ברוך השם. אני לא מרגיש טוב, הוא אומר, יש לי למינציה עם מצא של אפיקומן. ברוך השם, יש לו בצד, למינציה, מצא, אתה לא מרגיש טוב, קח את זה, תגיד, יושב בסתר עליון שלוש פעמים ביום, תזיק נר, לרמר בעל הנס, הכל נעלם. תשמע, אני אומר לך, אתה אוכל את המצא הזאת, רק תסתכל עליה, זה הכל, תוציא, תסתכל, ברוך השם. כך הוא היה שר ביטחון, אומר החסון איש, שנים זה עבד, עודד את כולם, עד שיום אחד, מול הסופר, יש מגרש ריק, זה היה חנייה שלו, שמו שלט. בקרוב יפתח פה סניף של רמי לוי, שיווק השקמה. הוא מיד צריך שיקום. על המקום, נמחק לו החיוך ברגע אחד. ככה. פוגש אותו מישהו, אומר לו, יהודה, מה ככה? מה הדיכאון? מולי! לא יכול ללכת אזור התעשייה, פה ממול! פה ממול, הרוס, הרוס, את הפרנסה. אומר לו, תשמע, יהודה, יש לי רעיון. יש לי עלה של ערבה. יש לי עלה של ערבה. כך, תיקח אותו בכיס, תזיק נר, תזיק נר, גם רבי ארבן הנס, גם רבי שמעון בר יוחאי, ותגיד שלוש פעמים, גם מזמור לדוד, גם יושב תרעיון, תראה שכל רמי לוי אף באוויר. מה אני אומר לך? הוא אומר החזון איש, מתי הוא מביטחון? אתה יודע מתי הוא ביטחון? כשהוא שמח. הכל זורם, אז הוא ביטחון. איפה מתחילים הבעיות? אתה יודע איפה מתחילים הבעיות? מתי שלא הכל זורם, לא הכל הולך כמו שצריך. אומר לנו דוד המלך בתהילים, השלך על השם יעבך, והוא יחלקלך. אומר הרב מבריסק על זה, על פי דברי הגאון מווילנה. רבותיי, תדע לך, משל לאדם, אמר הרב מבריסק, הוא רואה שהחמור שהוא סוחב עליו, הוא שוקל 100 קילו, והמסעות 200 קילו, והחמור מתחיל ללכת קצת קשה, אומר, בוא, אני אוריד לו קצת מהמסע. לוקח 50 קילו משק אחד, 25 קילו משק אחד, ושים 50 קילו, ושם את זה על הגב שלו. שם את זה על הגב שלו, אומר, שיהיה פחות קשה לחמור. שאל הרב מבריסק, תגיד, אתה נורמלי? הוא סוחב אתה 100 קילו ושתי צדים, מה עשית? הוצאת מהעסקים, שמת על הגב, בזה הקלת על החמור. הוא אומר, הוא בקו סוחב גם אותך וגם אותו. אמר הבריסק, אני לא מבין. אתה רוצה להקל על הקדוש ברוך הוא ואז מה? אני אעשה השתדלויות כאלה וכאלה. מזונותיו של אדם קצובים לו מערב ראש שנה עד ערב ראש שנה, מראש שנה עד ראש שנה. מה תעזור לו בזה שתיקח על הגב שלך משהו? קדוש ברוך הוא זן ופרנס מקרניהם עם עדיצי כנים. מה בדיוק אתה עושה? לא כל כך הבנתי. רבותיי, כתוב בחז"ל, כושל לזב גום כקריאת ים סוף, קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. רבותיי, לקדוש ברוך הוא לא קשה כלום, כלום לא קשה. קדוש ברוך הוא כל יכול, אין שום דבר שמונע אותו. אומר החיים הקדוש, דבר אחד מונע אותו. אתה יודע מה מונע אותו? מקטרגים מונעים ממנו. עומד מקטרג ואומר, עלינו עובד עבוד אזורי. הוא לא בסדר, הוא מדבר לו שנורי, הוא לא בסדר. אתה מדבר, יש מקטרגים, מול מקטרגים אני לא יכול לעשות כלום. אתה יודע מה הדבר היחידי שאתה יכול לעשות? מה הדבר היחידי יכול לעשות? להיות ביטחון בקדוש ברוך הוא. בך בטחו אבותינו, אומר הפסוק, בטחו בתפלתימו. שלוש פעמים ביום אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. מה זאת אומרת? למה באמת? בוטחים בשמך, לא באמת, כולם. כולם. עד שאתה מגיע לניסיון. ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. ושים חלקנו עמהם. הלוואי וגם אנחנו נהיה כאלה. ולעולם לא נבוש. למה? כי בך בטחנו. אם אתה בוטח בקדוש ברוך הוא, לא תבוש, לא יהיה לך בושות. למה? הבוטח באחד, אין לו מה לפחוד. רבותיי, שבת שירה, קריאה מעוררת את הזמן. ישנם אנשים שתקועים בשידוכים, ישנם אנשים שיש להם פרנסה קושי. רבותיי, זו השבת, הכל יכול להיבקע. ברגע אחד, הרם את מתך ונטט ידך, תעזור את מידת הביטחון, והקדוש ברוך הוא יקרא לך את הים, גם בשידוכים, גם בפרנסה, וגם בעניין של
העניין של המגפה הזאת שמשתוללת עכשיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך, היא רצון שנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. אמן. אמן, עכשיו, חוזקות ישראל, וכך בלם שלום המצוות שנאמר.